3, 2... שלום ערן, מה שלומך? בסדר, ערב טוב. ערב טוב, זה לא ערב, זה תלוי מתי המאזינים שלנו צופים בזה, בדרך כלל צופים בזה בבוקר או בצהריים, לא יודע. בוקר טוב לכולם. כן, כן. אז בואו נגיד קודם כל מאיפה אנחנו מכירים וזה, מה העניינים? שנינו מורים באותו בית ספר, מורים לעברית. כן. מרקע שונה בעצם, מה בדיוק עשית לפני שהיית מורה לעברית? לפני שהייתי מורה הייתי פרשן באוניברסיטת סידני, אז חקרתי את ההשפעה של השפה על המחשבה ואם יש השפעה ואיזה סוג של השפעה יש על שניהם, על אחד מכל אחד. זה נשמע נושא מאוד מעניין. האמת, בוא ניתן לזה דיסקליימר קטן. קראתי מה שכתבת, קראתי שני מאמרים ממה שלחת לי, לא קראתי אותם לגמרי, סליחה, לא היה לי הרבה זמן. לא, זה לא קצר, הספר. כן, אני חייב להגיד שבשביל כל מאמרים שצריך ידע נרחב באנגלית. אי אפשר לתת ממש. כן. כן? אז בסדר, רוצה בירה או משהו? בסדר? אוקיי. יש לנו פה... אין לנו באמת ספונסרים? בבקשה. תודה. אז לא נגיד איזה בירה אנחנו שותים. לא יודע, עשינו קטע באחד הפרקים שלנו, שקראנו לזה ספונסרים שטוטניקים. שפשוט, כל הספונסרים זה לא באמת ספונסרים, זה פשוט ספונסרים של פאנצ'ליין. זה כזה... הבדיחה, הקטע הזה מוגש לכם על ידי... על ידי... הקטע מה מוקדש לכם על ידי בנימין נתניהו. אם אתה לא מפסיד בבחירות, לפחות אפשר להתבכיין. דברים כאלה. יפה. כן, גם היינו עושים קצת בדיחות בהתחלה וזה, שזה עבד פיצוץ. אבל אתה רוצה לשמוע חלק מהבדיחות שאני עושה פה? אוקיי, כן. אוקיי, אני כבר ממחזר אותם, כי פשוט כתבתי כל כך הרבה מהם, וסער קצת אמר שזה קשה לו. אוקיי? ממליץ לך לא להסתכל על המסך שלידך, כי שם נמצאים כל הבדיחות. שם הפאנץ' ליינס, אוקיי. כי אני פשוט כותב אותם, לא עכשיו. זה זומין. אוקיי. עשית בדיחות בעברית. יש לנו גם בדיחות באנגלית. אוקיי. אוקיי? נראה. הנה אחד. נגיד, זה בדיחות אבא כאלה, זה כזה. יום אחד הלכתי ברחוב, אנשים זרקו עליי חצים, לא הבנתי מה המטרה. זה טוב. זה שטויות כאלה. בוא נגיד, זה בדיחה מאנגלית ששמעתי בעצם מ-Whose Line Is It Anyway, משלמי השורה הזאת. אבל זה בדיחה ששמעתי ופשוט כתבתי אותה כבדיחה. זה פאנץ' ששמעתי וכתבתי אותו כבדיחה. זה הולך, an American walks in the desert and find a big American walks in the desert and finds a genie. The genie tells him you have 3 wishes. The American says, yeah, I'd like some 2 fries and a Coke. That's the 3 wishes. Okay. Okay, so... כן, זה לא מצחיק כמו בדיחה אחרת. כן, כן. הבדיחה של הבת שלי שאוהבת הרבה זה Why do seagulls fly over the sea? Because if they flew over the bay, there'll be big bagels. or bagels. כן, כן, זה מצחיק, זה תופס לגמרי. אני אוהב את הדברים האלה. בוא נגיד, יש לנו עוד אחד כזה, שיש לי חבר שחלם על זה שהוא שמן, אבל אז כשהוא התעורר, גם הוא ידע שהוא שמן. אוקיי? אז הוא ממש נהיה בתת מודע. אתה יודע? כן. הוא בתת מודע. כן. כן, וכל מיני דברים כאלה, אנחנו מתחילים עם זה. יש לנו גם בדיחות באנגלית, אם אתה רוצה לשמוע. זה גם. נגיד, אומייגאד, אוקיי, אני צריך למצוא משהו נחמד ונקי. I used to have a doctor with all but like he was very good doctor, but he was always angry. I completely understood why I didn't have a lot of patience. זה מזכיר לי את
הבדיחות זה גראצ'ו מרקס, אתה מכיר אותו? כן. כן. כמו... כן, בדיחות כאלה שכאלה. אבא שלי מאוד נהנה. בוא נגיד, סילבסטר סטלון just met Dwayne Johnson and they almost fought. I heard it was very a little rocky. כאילו סתף כזה, דברים כאלה. פשוט סער כל פעם, כשאני מספר לסער את הבדיחות האלה, הוא פשוט מסתכל על המצלמה והוא לא אומר... הוא לא אוהב אותם. כן, הוא כזה... הוא אוהב בדיחות שהן ממש כאילו שחורות. אוקיי. אני כבר לא שם יותר פשוט. כאילו, אני כן שם, אבל אני לא שם. כן. כן, וזהו, לפעמים אני מספר לו גם כאלה, אבל בסדר. מדברים על זה כבר, הדברים שהם שחורים, ואולי לא נעים לדבר. לאחרונה, בבית ספר שלנו, מצאו מורה עם... שהיה לו תכנים מיניים במחשב. כן, זה היה מאוד הפתעה גדולה ומגעילה. הכרת אותו? לא פגשתי אותו אף פעם. פעם ראשונה ששמעתי את השם שלו זה שקיבלנו את האימייל שאמרו לנו מה קרה. כן. אני הכרתי אותו קצת, אבל לא ראיתי אותו כמה פעמים. אוקיי. לחצתי את ידו של החשוד. כן. וזהו, זה קצת, כאילו, גם הראש מחלקה שלנו הכירה אותו, וגם זה היה, כאילו, בשבילם זה היה די מוזר. כי הם תפסו אותו כאדם מאוד משכיל ומאוד זה, כן. והם לא ידעו שקצת, אתה יודע, אחרי בית ספר הוא קצת אוהב לראות חומר, להפיץ חומר אסור בדרופבוקס שלו. כן, מזל שזה רק היה חומר במחשב, הוא לא התנהג כמו שהוא חשב. כן, מי יודע אם זה היה... אם לא היו תופסים אותו, מה היה קורה? כן, ברור. הוא גם אמר, הוציאו הודעה, שהוא אמר שהוא מצאו הודעה בטלפון שלו של משהו שהוא מעדיף ילדים בני 11. וואו. כאילו, משהו מטורף כזה, וכאילו... אחד מהתלמידים שלי אמר לי את זה. אוקיי. ואז בדקתי את זה, והוא צדק. זה נכון. וואו. כי הוא חיפש את זה. וזה היה כאילו... זה היה קצת מנחם. למה? כי הוא מלמד, כי אני יודע שהוא מלמד כאילו י"א י"ב. אוקיי. אז הם בטוחים. כן. אז התיכון בטוח מהצהרות שהוא נתן. כן. התיכון זה חטיבת ביניים גם, אנחנו לומדים טכנית. אז הוא בטוח מהדברים שהוא... מזל שהוא לא לימד יסודי. כן. כן, הוא פשוט נראה לי... זה מה שהדהים אותי זה שהוא כאילו כל כך חכם, והוא בכל זאת עשה את זה. כאילו זה אומר שבן אדם יכול להיות מאוד משכיל, ומאוד חכם גם מבחוץ, ולראות מאוד דבר, אבל עדיין הוא לא יכול להשתלט על הדחפים, על הדחף שלו, כי זה דחף. כן, וזה משהו שהוא לא יכול לשתות עליו, נכון, כן. זה כמו סאיקופת, והם רוצחים תמיד אומרים, יש הרבה מחקרים על רוצחים שהולכים לדבר עם המשפחה שלהם וחברים, והם תמיד אומרים, זה היה איש מאוד נחמד, עזר לכולם, הוא אבא טוב, חבר טוב, ואז הוא הולך והרג איזה 20 אנשים באמריקה באיזה עיירה או משהו, ויש הרבה מחקרים שאומרים את זה. זה מאוד מוזר, שיש להם כאילו יותר מחיים, כאילו יש חיים בבית ספר, חיים בעבודה, חיים בלילה. כן, נו בטח. אם אתה מכיר את הסיפור הזה, היה בהאוורד היה איזה בחור שהוא התקשר והתוודה על הרציחות שהוא עשה. עכשיו, אני לא יודע כמה האוורד סטרן זה מקור אמין, אבל כאילו הוא פשוט דיבר עם האוורד סטרן לייב בשידור. כן. על מה קרה בדיוק. אוקיי, לא שמעתי על זה. כן, זה היה פשוט מעניין, הוא פשוט דיבר איך שהוא מנהל חיים רגילים, שהכל בסדר, הוא פשוט... ואף אחד לא יודע. כן, ואף אחד לא יודע. פשוט מדי פעם הוא לוקח איזה מישהי אחת שלאף אחד לא אכפת ממנה, והוא אוהב אותה. כן, באמריקה הם ממש משוגעים, יותר מכל מדינה אחרת בעולם, בכל ההיסטוריה אפילו, אני חושב, אין כל כך הרבה שיגעון כזה כמו שיש להם שם, מהדת והנשק שלהם זה
ממש מוזר. אני חושב שהיה להם את זה גם פה באוסטרליה יש כאלה דברים, זה קורה. זה אנשים שמטיילים בערבה ונחטפים, זה קורה הרבה. פשוט זה... לא הרבה, זה אולי אחד כל 5 שנים, כל 10 שנים. זה לא כמו באמריקה, שבניו יורק, לדוגמה, בשנות ה-80 וה-70, כל יום מישהו נהרג בירי, רק בניו יורק. כן. זה לא אותו אלימות כמו שיש להם שם. מעניין. כאילו, יצא לך להיות פה בערבה האוסטרלית קצת? הייתי בדאבו, אבל לא, את רוב הזמן הייתי רק בערים הגדולות באוסטרליה. אני ניגעתי כל מיני הופעות בהרבה מהערים באוסטרליה, אבל אף פעם לא נכנסנו לאוטבק. ומאוד חשוב לציין, אתה לא רק בלשן, אתה גם מופיע עם להקה, עם 3 להקות בעצם. כן, לא באותו זמן. כן. כי זה אפשרי, באותו זמן, מה זה? אפשר באותו לילה, אבל לא באותו זמן, כן. מה הם נגנים בדיוק? מה כל אחד מהלהקות מנגנת? להקה אחת היא... איך קוראים להם? להקה אחת קוראים לה הליום 8, זה לא הבחירה שלי, אבל זאת להקת ג'אז, אז אנחנו מנגנים ביבופ וקצת לטין ג'אז ובוסה נובה, ולהקה אחרת נקראת לורד אזמי, וזה ברית פופ, בערך אז כמו פולפ או בלו, או להקות כאלו מאנגליה משנות ה-90, והלהקה השלישית זה כל השירים שלי, הם נקראים בד פטל, וזה כמו פולק ג'אז בערך. אז כן, גמרנו את האלבום החדש שלנו לפני כמה חודשים, אז אנחנו מקווים שזה יצא עוד איזה, לא יודע, ביולי, אוגוסט אולי. זה יהיה כיף. כבר סיימתם להקליט? כן, אנחנו רק צריכים לשלוח את זה שיעשו את כל הוויינל, כי זה יוצא בתקליט. אז זה לוקח כמה חודשים עד שהם עושים את זה. כבר העליתם את זה לפלטפורמות ודברים כאלה כסינגל? לא את האלבום החדש, לא. אז הנה הצ'אנס שלך לשווק את המועדון, את האלבום החדש. יש אלבומים ישנים על בנדקאמפ או על ספוטיפיי, אבל לא את החדש. אוקיי. יש לנו שירים על הקיבוץ, זה נראה לי השיר היחיד על נושא יהודי, ויש שיר אחד על עכו, ליד חיפה. כבר 2. כן. עכשיו, מאוד חשוב לציין, למרות שאתה מדבר עברית בלי מבטא, כן? אתה לא ישראלי. לא. אתה אוסטרלי. כן, אני רק גמרתי כיתה ד' בארץ, ואז עברתי לסידני. אז זה עדיין הרבה. כן. עדיין הרבה, כן. לא מספיק. מספיק בשביל להיפטר מהמבטא, זה בטוח. כן. כן. זה ממש כיף לי, זה ממש מרענן לפעמים, כאילו בעבודה לנסות, אחרי שאתה שומע גם מורים אוסטרליים שאיתנו, שיש כאילו 2. כן, קצת, זה מאוד מרענן לשמוע מישהו שמדבר בלי מבטא בחדר מורים בעברית. אז זה מאוד נחמד. כן, וגם יש לנו דברים שהם לא יודעים, כמו להקות שאנחנו מכירים, או אוכל, או טלוויזיה, שהם לא יודעים מי זה בכלל, או מה זה. זה גם נחמד לדבר על זה. זה מוזר, זה קצת, זה מרגיש קצת כמו, לא יודע, אני לא יכול לדבר על זה, כאילו, כי אני לא מרגיש אוסטרלי. אבל זה מרגיש לפעמים קצת כמו, כאילו, אתה שם ולא שם. כן. וכאילו, אני מרגיש כאילו גם אם אני אחזור לארץ, אני אהיה קצת אוסטרלי במנטליות שלי. כן, אבל גם הקהילה היהודית בכל מקום, הם תמיד עולם בתוך עולם. יש להם, במיוחד בסידני, הם לא יוצאים מה-Eastern Suburbs, הם לא מדברים עם לא יהודים הרבה, זה... לא, יש להם גם קהילה בצפון סידני, שעכשיו נבנית... זה גם נכון, כן. אבל הם תמיד כאילו
מדברים רק עם יהודים או ברוב עם יהודים. זה לא לומר שזה טוב או רע, אבל זה רק... זה פשוט איך זה מה שהם רוצים, כן. פשוט איך שזה. יש גם סיבה לזה. מאוד מובנת. כן, זה לא רע. אני רק אומר שזה הרבה יותר מקהילות אחרות בעולם. כמו בניו יורק, יש להם חברים שהם לא יהודים, אבל הם תמיד כאילו קהילה חזקה ואמריקאית, אבל הם לא רוצים להיות שונים או כאילו לא ביחד עם האחרים בעיר או בארץ. האמת שמה שקורה בארצות הברית עם אמריקאים, עם יהודים אמריקאים, זה מאוד מעניין. כי רוב היהודים אמריקאים לא מגדירים את עצמם כיהודים דתיים. כן, או לא ציונים. והם מאוד מעורבים כבר. הם כבר מאוד מעורבים עם זה נכון, כן. זה כמו ארי שפיר כזה, שהוא כזה, זה קומיקאי. כן. שהוא כזה אומר, כן, אני מגדיר את עצמי יהודי, אבל אין לי בעיה. כאילו, אם אשתי תהיה לא יהודיה, ואם ילדים, כאילו, all good, אין לי בעיה. כן, יש ספר מפורסם על התופעה הזאת, זה נקרא, זה היה איש שהיה רבי, קוראים לו אייזק דויטצר, שמעת עליו? הוא נראה לי פולני או אולי מליטא. אז הוא היה רבי מאוד דתי, ואז הוא כאילו לא חזר בתשובה, עלה בשאלה, איך זה אומרים את זה? חזר בשאלה. כן, חזר בשאלה. כן, סליחה, זה נקרא יצא בשאלה. יצא בשאלה, כן. הוא חזר בתשובה ויצא בשאלה. והוא כתב ספר שנקרא The Non-Jewish Jew, אז כאילו היהודי הלא יהודי, אז הוא כאילו, הוא דיבר על הקהילה היהודית שלא דתית ולא אכפת לה על אלוהים או על המצוות, אבל עדיין יהודית כאילו ברוח. בהוואי, זה כמו ישראלים, שלפעמים נגיד, זה מה שקורה, זה קטע מאוד מעניין עם ישראלים, שברגע שהם יוצאים מהארץ, הם יותר שומרי מצוות ועושים זה נכון, כן. אבל כשאתה בארץ, אתה חוטש לשמור. כן. זה כמו שאני כאן, אנחנו עושים קידוש בשישי ומדליקים נרות, וכשהייתי בארץ לא היה אכפת לי בכלל. כן, גם לי, כן. אבל זה בגלל שיש בארץ תרבות ישראלית שהיא לא תרבות יהודית. אבל שיוצאים מהארץ, אני חושב, אין... יש תרבות חילונית, הייתי אומר. כן, אבל... התחילה תרבות חילונית. כן, אבל היא רק ישראלית, אין תרבות כזאת בצרפת או ב... כן, אבל מה שאני אומר זה שמתחילה תרבות חילונית לא בארץ. כן, יש, אבל הם שונים, כן. כן, זה שונה, זה לא תרבות ישראלית, זה יהודית חילונית. כן. שאני לא יודע מה הייחודיות שלה כבר יותר, כי הם פשוט נהיים כמו כולם, תכלס. אבל זה גם, אולי זה נושא למחקר למישהו ש... כן. נכנס לדברים האלה, למה התבוללות הזאת, סוג של, או פשוט לעזוב את הדת. למה זה קורה? אולי זה כאילו דבר שקורה פשוט בכל הדתות. זה דבר שקורה בכל הדתות האלה מהעמדות מאמינים. כן. בעיקר, כאילו, זה קורה אצל הקתולים בעיקר. אני יודע שזה קורה בכמויות הנקיות אצל הקתולים. כן. זה שונה גם ביהדות, כי לקתולים יש להם משהו להאמין, כאילו, אם אתה לא מאמין בישו, אז אתה לא יכול להיות קתולי, אבל יש יהודים שלא מאמינים בהרבה דברים ולא עושים מצוות, אבל עדיין יהודים, וכולם חושבים שהם יהודים ואין בעיה עם זה. אפילו הרבי של הבית ספר שלנו דיבר על זה בנאום הראשון שהוא נתן. הוא אמר, אפילו אם אתה הולך ביום שישי בערב ואוכל מקדונלדס והולך לראות סרט, אני עדיין רואה אותך כיהודי ואני אבוא ואדבר איתך כי אנחנו באים מאותה תרבות. זה מה שהוא אמר. וזה שונה מאוד, אני חושב, מכל הדתות האחרות, כי כן, כי אתה חייב להאמין במשהו בדתות האחרות, אבל לא ביהדות באותו... כן. כן, הרגשתי את החוסר הזה של, נגיד, כשהתגרתי בניו זילנד, לא היה לי קהילה
היה לי לפעמים קהילה באוקלנד, אבל בקהילה שאני גרתי לא הייתה ממש. אוקיי. אז פשוט הייתי צריך את ההשתייכות הזאת. זה היה מאוד מוזר. אחת הסיבות שעברתי לסידני זה בגלל זה, כי הייתי צריך את ההשתייכות הזאת. לא שאני דתי, כי אני לא דתי. כן. אבל הייתי צריך את ההשתייכות היהודית הזאת. והייתי צריך לפעמים להסתובב ולראות, רב. כן, זה גם לי היה בעיה, כי שעברנו לכאן, המשפחה שלי היא מרוקאית ובכנסת ספרדי, וכאן אין הרבה כאלו, או לא היה משהו שדומה לבכנסת שאנחנו היינו בארץ, אז הכל היה שונה, היה השפה, המנגינה, מה שהם עשו, איך שהם דיברו, זה היה ממש קולצ'ר שוק בכל הכיוונים. אז כשגמרתי את הבית ספר, אני לא הרגשתי שאני הייתי שייך שם בכלל, כי כולם היו אשכנזים, כולם היו עורכי דין או מה שהם היו, ולא היה אכפת מזה. אני רציתי להיות מוזיקאי וללמוד ברשנות ולעשות דברים אחרים בצד השני של העיר, לא בצד של היהודים. אז זה מאוד מוזר, וגם היו לי חברים טובים ששנים אחרי זה גיליתי שהם יהודים. אז זה היה מוזר שכמה ממנו עשינו את זה בנפרד, ואז אחרי 10 שנים דיברנו על זה, ואבא שלו היה ישראלי, ואבא שלו היה יהודי, וגם אמא שלו, אז לא ידענו אפילו, כי התרבות שאנחנו נשלחים עליה היה המוזיקה והאומנים, ולא היהדות, אז זה היה שונה ומוזר. אבל אני תמיד חשבתי שכאן, אם האמא היה קהילה של ספרדים, אז לא הייתי נשאר שם יותר. אני חושב שעכשיו יש עוד הרבה ספרדים. אז עוד יותר, אוקיי. כן, יש לנו גם בבית ספר כמה. אוקיי. יש לנו, אני חושב, אחד המורים, בסדר. טוב, בואו נמשיך למשהו אחר. אוקיי. אוקיי? דיברנו קצת על ישראל, בישראל עושים חוק של אזרחות. חוק אזרחות בארץ. אתה יודע פחות או יותר מה זה אומר? כן, אני יודע מה זה החוק הזה וההיסטוריה שלו, כן. כן, רוצה להסביר לצופים שלנו? פחות או יותר? אני אנסה. אני חושב תוך כדי שאני מעלה את זה במחשב, כן, החוק הבסיסי שהם רוצים לעשות זה נראה לי לתת רק ליהודים להיות אזרחים, לא חשוב אם הם גרים שם או לא, או אם נולדו שם או לא, כי הם פוחדים שהרוב היהודי בארץ ייעלם, אז הם מנסים כל מיני דרכים לפתור את זה, ואחד הפתרונות נראה לי זה החוק הזה, לעשות יותר קשה לאזרחים שלא יהודים להישאר שם או לקבל אזרחות מלאה. זה מה שאני מבין מהחוק הזה. אוקיי. זה ויקיפדיה, זה מה שהם אומרים על החוק. החוק. כן. מה שנקרא, זה בסך הכל, המטרה שלו זה צריך להפסיק איחוד משפחות בין אזרחי ישראל ותושבי יהודה לשומרון ורצועת עזה. מה שהם עשו בעצם זה פלסטינים, תושבי השומרון, הם התייחדו עם ערבים ישראלים, ואז קיבלו תעודת זהות כחולה. כן. ואז כמו שאמרת, זה מיועד, ככה אנחנו יודעים שזה מיועד בשביל לשמר את הרוב היהודי בארץ. זה פשוט לא להכניס עוד פלסטינים. עכשיו, תשאל, כל אחד רואה את הסטטיסטיקה אחרת, אבל רוב התושבים, הייתי אומר, בין הירדן לים היום, יש יותר ערבים, יש יותר לא יהודים מיהודים. כן. כי יש את עזה, ויש את יהודה ושומרון, ויש ערבים ישראלים. ויש גם נוצרים נוצרים ודרוזים ובדואים, כאילו זה... נוצרים ודרוזים, הייתי אומר, אוכלוסייה קטנה יחסית. עוד. אוקיי. אבל כל שאר החבר'ה, זה פשוט כל כך הרבה אנשים.
וכן, ויש כאן לוגיקה. אנחנו ישבנו בארוחת שישי בערב, ואז חשבנו, האם באמת צריך לוודא שיש רוב יהודי בארץ. ויש אנשים שאומרים שזה עניין של זמן עד שלא יהיה רוב יהודי. כל אחד יש את הערכות שלו. כן. אבל הרבה אנשים אומרים שכבר עוד, מה זה, אתה אמרת לי לפני שהגענו, ב-2050 או ב-2060 כבר לא יהיה רוב יהודי בארץ. כן, וגם המדינה תהיה הכי צפופה בעולם, כן. בעולם המערבי. כן, זה תמיד היה בעיה, אבל עם הארץ, מ-1948, הם אף פעם לא החליטו אם הם רוצים להיות מדינה של כל האזרחים שגרים על המקום, או שהם רוצים להיות מדינה יהודית רק ליהודים. והם תמיד רצו להיות שניהם, ואי אפשר. אז זה תמיד גרם לסכסוכים ולבעיות של מס הכנסה וכל מיני דברים אחרים. אני חושב שהם צריכים להחליט איזה סוג של מדינה הם. כי כן, אי אפשר גם להיות יהודים, כאילו מדינה רק ליהודים, וגם להיות מדינה של כל האנשים שגרים בתוך הגבולות שלה. כן, זה נהיה אבסורד פשוט, כי, לא יודע, אני מרגיש שכדי להיות מדינה שכוללת שהיא יהודית, הם צריכים להגביל את חלק מהתושבים שנמצאים באזור שלה. זה מה שאנחנו עושים מהם. ואני לא אומר שהמדינה שלנו לא צריכה ליהודית, כי לדעתי זה אחד הדברים הכי חשובים שהמדינה שלנו תהיה יהודית, ותישאר יהודית למען הביטחון אפילו שלנו, ליהודים שלא גרים בארץ. אבל כאילו, המדיניות הזאת צריכה להתקשם. והבלבול שקורה היום בארץ זה דבר, אני חושב שזה דבר שהוא זמני, כי אני חושב שהקטע שהיום רוב בעלי זכות ההצבעה במדינה חושבים אותו דבר. אנחנו רוצים מדינה יהודית שתהיה רק ליהודים. אתה רואה את זה עכשיו, הממשלה היא כאילו ממשלת שמאל עכשיו, שמורכבת ממפלגות ערביות ומרץ, ובכל זאת חוק הזה עבר. כן, לא הייתי קורא להם שמאל, אבל הם לא נתניהו, כן. מרץ ומפלגות ערביות הייתי קורא להם שמאל, והעבודה גם שמאל, אבל לא הייתי קורא ללפיד שמאל, או לבנט שמאל, לצורך העניין. כן, זה נכון. כן, אבל עדיין, זה מעניין אני חושב שההחלטה הזאת התבצעה כבר, של אם אנחנו רוצים להיות מדינה יהודית. הביצוע הוא לא מיידי. אוקיי? הוא פשוט, התהליך ארוך מדי. כן. ואני לא יודע מה זה אומר, אתה יודע, לפעמים הייתי ישבתי עם נוצרים, לפעמים, ונגיד לפי הנבואה הנוצרית, אז בני ישראל יחזרו לארץ שלהם כאילו בשקר, יעני. כן, זה מה שהם מאמינים, ואז ישו יחזור. כן, ואז רובם ימותו, ואז ישו יחזור. כן. אתה יכול לעשות לי טובה, לפני שאנחנו ממשיכים, אתה יכול לראות אם הכפתור הירוק שם, הוא ירוק? הוא ירוק, כן. סבבה, אז עובד. רציתי לוודא. אוקיי. זה עניין אותי, כי אם זה, אמרת, כאילו, אם מדינת ישראל, אם תהיה פיצוץ אוכלוסין במדינת ישראל, כן. פתאום אתה צריך לפצל את זה לשניים או לשלוש, ולוותר על עוד ועל עוד שטח. זה גם בעיה. זה דבר שצריכים לדעת לנהל אותו, וצריכים לדעת לנהל אותו כמה שיותר מוקדם. כן. להיות תוכנית שכאן לנהל אותו כמה שיותר מוקדם. וסבלנו מחוסר החלטיות, ומחוסר, הייתי אומר לא חוסר הנהגה, אבל חוסר החלטיות. נכון. תוכנית. הם פחדו מאז, אני עשיתי קצת מחקר על זה שהייתי באוניברסיטה, ואני חושב שמאז שיצחק רבין נרצח, הם מאוד פחדו לעשות משהו, כאילו, להחליט משהו על הסוג של המדינה, כי רבין אמר, ניתן להם את החלקים האלה מהשטחים. אתה מדבר על הפלסטינאים? כן, והוא אמר, זה שלהם, לא יהיה להם
צבא, לא היה להם כאילו נשק, וזה שלהם, זה היה ההורים שלהם, ואז הצד השני ישראלים, ואז זהו, אם הם יעשו צרות, אז אנחנו ניכנס בהם, והוא היה מאוד כאילו חזק על זה, והוא דיבר על זה זה מה שרבין אמר? כן. ואני חושב, אם הוא לא היה נרצח, אז זה היה שונה מאוד, כי הוא ידע, כי הם דיברו על זה גם בשנות ה-90, שהרבה יהודים בעולם הם כבר לא רוצים לעשות עלייה, כי הם רואים את המדינה כמדינת עולם שלישית, והם כולם משכילים, והרבה ישראלים עוזבים את הארץ בגלל שאין שם אפשרויות ואין הרבה כסף וזה, אז הם ידעו את זה כבר בשנות ה-90, זה לא חדש כאילו שהם, כן, ונראה לי אם הם היו מפרדים את שתי העמים כאילו אז, ב-93, אז היה המצב מאוד שונה עכשיו, אני לא חושב. אבל כל עוד יש תוכנית, אני לא אכפת לי איזה תוכנית יש. כל עוד יש תוכנית, יש עבודה וקורה משהו. כל עוד המצב הוא... וכרגע אין להם תוכנית, זה הבעיה, גם נתניהו... לממשלה החדשה יש תוכנית, עכשיו יש להם תוכנית. לפחות הם הציגו תוכנית. המפלגות הציגו תוכניות. נגיד, יאיר לפיד מוכן לפנות ולעזור לבנות משהו חדש, אבל בתנאי שיש סוג של חילופי שטחים. כן. אוקיי, זה יאיר לפיד. בנט אומר, אנחנו ניקח את כל שטחי C, קחו את שטחי A ו-B, תבנו את האוטונומיה שלכם שם. כן. זה בנט. אוקיי? יש להם מדיניות. הליכוד לא הציג מדיניות בבחירות בכלל. נכון, כן. וזה דבר, זה כבר... למרות שאומרים שהמון לא חכם, או המון טיפש, ההמון היום מחפש יותר עומק לשיחות. וזה אחת הסיבות למה בנינו את הפודקאסט הזה, דרך אגב, לייב סובסקריפשר. זה כאילו, כי אנחנו חופשים לתת לאנשים צ'אנס כאילו, פשוט להאזין לדברים עד הסוף. נכון, ואנשים הנורמליים מבינים הרבה יותר ממה שהתקשורת אומרת שהם מבינים. כי הם רואים את זה ברחוב לדוגמה, הבנקים, מה שהם עושים בתקשורת, פתאום גילו שכולם רמאים וגונבים כסף וזה. כולם ידעו את זה משנות ה-70 וה-80 שהם עושים פחות כסף כן, אז זה כבר ברור לכולם. כי זה החיים שלהם. כן, יש לנו פודקאסט אחר עם טל, בחור בשם טל ירוס, שהוא מסביר, הוא מאוד קפיטליסט אוריינטד, כאילו, זה מאוד חשוב לציין את זה. אוקיי. שהוא מסביר איך הבנקים שעובדים ברזרבה חלקית, פשוט כי הם נותנים הלוואות לפעמים עם כסף שאין להם. כן. אוקיי, כסף זה הקפיטליזם, כן. כן, זה לא, אני לא הייתי קורא לזה קפיטליזם, אבל הם פשוט, כשאתה נותן קפיטליזם זה סוג חופשי שמבוסס על פשוט לתת ולקחת, אוקיי? להחליף תפוח בתפוז. אוקיי? הדבר הכי פשוט שיש. שוק חופשי. מה שהבנקים עשו, הם יצרו מצב שבו הם נותנים הלוואות עם כסף שאין להם. הם בסך הכל, הם תיאורטית מייצרים עוד כסף. כן, זה מה שהיה אסור להם לעשות עד שכל הדירגולציה קרה. כן, אז זה יצר, אז הוא מדבר על זה, והוא מדבר על עוד קונספטים אחרים, איך בנקים מתנהלים בצורה לא נכונה. כן, זה מעניין, כי עד שנות ה-80 בנק היה רק בנק, שמת את הכסף בבנק, הוא שמר לך את הכסף, ושרצית להוציא אותו, אז אתה הוצאת אותו. אבל משנות ה-80, גם פה באוסטרליה וגם באמריקה, הם השתנו שרוב הדברים שהם עושים עכשיו, זה לא דברים כאלו שכולם חושבים שבנק עושים. אבל בוא נגיד מונח בסיסי, מה זה כסף? כסף מזומן או מספרים שיש לך בבנק. מה זה? זה אמור לייצג רכוש מסוים מאחוריו. כן. זאת אומרת, יש לי מדפסת, המדפסת הזאת שווה $10,
זה אמור לייצג את המדפסת. כן. וכשאתה מייצר עוד ועוד כסף, זה לא יוצר בעיה מיידית אף פעם, כשאתה מייצר עוד כסף. מיידית, ככה הממשלה מכסה חובות דרך אגב, פשוט מייצרת עוד כסף. כן. כן. אבל כשאתה מייצר עוד ועוד כסף, בדרך כלל זה משפיע בעיקר על החסכונות שלך. כן. בגלל זה היום אומרים לאנשים, חבר'ה, אל תעשו חסכונות, תשקיעו. נכון, אל תשאירו כן. את הכסף בבנק. תקנו דברים כמו בית או משהו, כן. קנה בית, נדל"ן זה טוב, למרות שהאוכלוסייה העולמית קורה משהו מאוד מעניין היום בעולם, אבל זה כבר ניגע בזה אולי נמשיך לדבר על זה אחר כך. נדל"ן זה טוב, זהב זה טוב. כן. כל דבר שאפשר לאכול, אפילו מכוניות שמאבדות את השווי שלהם בצורה... אומנות, זה גם... אומנות זה מעולה. כן. כן. אומנות זה מעולה, אז צריך להשקיע את הכסף שלך במשהו, ואני מאוד מאמין בזה, ולהשקיע את הכסף במשהו ממשי, במה שאתה יכול להחזיק. כי למרות שקריפטו-קורנסי זה מטבע שגרם להרבה מאוד אנשים להיות עשירים, זה לא יציב, כי כולם שמים את הכסף שלהם במשהו, אוקיי? במשהו שהוא לא ישים. כן. משהו הלא ישים הזה, נגיד מישהו מגיע לתקשורת מחר ואומר, ראש ממשלה יכול להגיד, חבר'ה, קריפטו זה לא חוקי אצלנו, למרות שזה לא יקרה פעם, כאילו זה כנראה, יש מגמה הפוכה. כן. אבל זה יכול לקרות ככה, ואז פתאום כל השווי של זה יורד לגמרי. אז כן, משהו שהוא מוחשי יותר, ובתקווה לא באזור מלחמה. כן. או כן באזור מלחמה, כל איזה שטח. כן, רק לא לקנות נשק, זה יעשה לך כסף, אבל ירוס לך את המצפון. כן, לא יודע. אני הייתי שמח אם היה לי איזה אקדח קטן. עכשיו, יש בדיחה כזאת של ביל בר, שאומר, שלא יהיה לך אקדח גדול בבית, שיהיה לך אקדח קטן. אוקיי. כי יש אקדח, נגיד, יש אקדחים שהם כאילו גדולים ומחזקים, אז אם מגיע לך שודד הביתה, ואתה יורה בו, אז זה יורה בשודד, חודר דרך הקיר, והורס לך את כל המטבח, ואז אתה צריך להשקיע בשיפוצים. אז צריך אקדח קטן שזה כזה פוצע את השודד, שהוא מבין שהוא לא להתעסק, ובזה לסירות האלה. כן, ואז הוא בורח, כן. כן, הוא בורח, הוא פשוט נפצע. כן. ואז אתה לא צריך להשקיע בשיפוצים. השיפוצים זה מה שחשוב, לא חיי אדם. כן. אבל כן, זה מעניין. זה מעניין. עוד דבר, אם כבר מדברים על חיי אדם, עשו משהו מאוד מעניין בערב הסעודית, אוקיי? היה להם בעצם מקרה טרור כזה, והם החליטו להוציא להורג את כל האנשים שהשתתפו במקרה הטרור הזה, לא את בני ערובה כמובן. כן. את כל החוטפים ואת כל הסוג של, קראו לזה מיליציה, חברי מיליציה. אז הם עשו הוצאה להורג, הם עושים הוצאה להורג של 63 אנשים. וואו. שזה מאוד עניין אותי. אני עדיין לא בטוח למה זה מאוד עניין אותי, אבל זה מאוד עניין אותי. כאילו, זה לא היה הכי טרנדינג, כאילו, זה לא הכי טרנדינג. גם בארץ לא יודעים מזה בכלל. כן, אבל זה בגלל שהם עושים הרבה כסף להרבה אנשים בארץ ובאמריקה. כמו, לדוגמה, שקרה 9/11, ספטמבר 11, רוב הטרוריסטים היו מסעודיה ערביה, לא מעיראק. נראה לי 90% מהם באו מסעודיה ערביה והם ידעו את זה, אבל במקום להיכנס לסעודיה ערביה, הם נכנסו לעיראק, כי היה להם קשרים עם סעודיה ערביה והיו הרבה נפט וכסף שם, אז לא נגעו בהם, אבל היו חייבים להיכנס לעיראק שלא יש שום קשר לטרוריסטים בספטמבר 11. כן, כן. אז הם לא אוהבים לדבר דברים רעים עליהם, על סעודיה ערביה בתקשורת כאן. זה גם, אפשר להבין גם, הם הוציאו להורג, נגיד, אנשים שפשוט הפיצו דת. כן. הפיצו דת אחרת, הם הוציאו את הסתה, או הסתות לטרור, דברים כאלה. שזה מאוד מעניין גם, אנחנו דיברנו כאן גם באיזשהו שלב, על איך צריך להתייחס
מפעלים או דברים כאלה, אבל... בן גוריון, גם יש מאמר מפורסם שלו בהארץ, נראה לי, בשנות ה-50, שהוא אמר שהוא גם מאמין למוות לטרוריסטים. זה גם מעניין. כן. אבל כן, זה פשוט, הם פשוט אומרים שהם פשוט מוציאים להורג מי שלא מתאים לקופסה. כן. אני חושב שלא אכפת להם אם אנשים אפילו חילונים או לא עושים דת, פשוט לא רוצים שיעים. הם לא רוצים טרור. והם עושים את זה באמצעות לקרות לאנשים את הראש. כן, זה לא טוב. ואנחנו חושבים שזה כאילו, שהכריתת רפשים לפעמים זה רק עניין של דאעש או משהו כזה. וזה לא. זה הוצאה להורג שהיא מוכרת בעולם הערבי. אלו. כן. זה... אין להם מערכת של משפט וחוק, כמו שיש בעולם המערבי. כן, זה דיקטטורה. כן. וגם אם יש, זה מאוד פורמלי. כן. אני מכיר את זה גם ברוסיה יש להם משהו כזה. ברוסיה, ראינו אתמול, לא יודעת מה, צפינו באיזה דוקומנטרי, עוד פעם חוזרים לרוסיה או אוקראינה. אבל לא משנה, ברוסיה ראינו שמשהו כמו 99% מהאנשים שעומדים למשפט, כן. יוצאים אשמים. כן. כאילו, סטטיסטיקה משוגעת כזאת, בגלל שהמערכת יחסים בין בתי המשפט לבין השוטרים היא כל כך אדוקה, שפשוט השופט, אני צריך את השוטרים. השוטרים צריכים את השופט. זה פשוט משתפים פעולה כל כך הרבה, שזה לא משנה, כן. שזה פוגע בנאשם. כן. שזה גם עוד אספקט מעניין של אנשים, זה נגיד אספקט מעניין של חופש ביטוי ברוסיה. כן, וגם לנו יש אותם בעיות. לדוגמה, היו... באוסטרליה או בישראל? כן, לא, באוסטרליה. יש, נראה לי, ב-20 שנים האחרונות היו בערך 500 אבוריג'ינים שנהרגו בידי שוטרים, אם זה בתוך הכלא או ברחוב, ואף אחד מהשוטרים האלו, כאילו, השוטרים הלכו למשפט והיו, היה חודשים של ערעור הזה ודיבור על זה בתקשורת, ואף שוטר אף פעם לא היה, לא קיבל מאסר או משהו? כן, כלום. וזה ידוע למה, כי זה, הם דרייסס. גזענים. גזענים, כן, לא שמעתי להגיד. וזה אני לא יודע בקשר לזה, כי יכול להיות שזה נכון, בקשר עם גזענים כלפי אבוריג'ינים, אבל מהניסיון שלי, כמידליסטן, כאילו, כמזרח תיכוני, יש לי ניסיון מאוד מאוד שונה. שכלפיי, לפחות שוטרים באוסטרליה, היו יותר נחמדים שוטרים בארץ. כן, זה נכון. הם מאוד, כאילו, הם אנגלים, הם יהיו מאוד נחמדים אליך, ואז שמים לך סכין בגב. כן, זה נכון. זה נכון, אבל אני... כן, זה יכול להיות, אני לא יודע. צריך לחקור את המקרים האלה לעומק, כן? כאילו, למה הוא מת? כן, אבל... בן אדם אחד שמת בארצות הברית, כל המדינה... זה אותו דבר באמריקה גם, זה נכון, כן. וזה לא מקרה. אם זה, בוא נגיד, 60% יוצאים חופשי, או 80%, אבל זה 100%. אף פעם, ויש תמיד מחקרים על זה, ו-Royal Commissions, ופוליטיקאים מדברים על זה. אני חושב שזה גם קשור, אני לא רוצה לצאת גזען כאן, אבל אני חושב שזה גם קשור לאופי האוכלוסייה. אוקיי? כי אתה יצא לך לבקר קצת אבוריג'ינים, קצת להבין מה קורה שם. זה חבר'ה שחיים בעוני מחפיר. כן. וזה בחוסר חינוך. אוקיי? וזה לא אשמתם, זה שנים ושנים של ממשלות אוסטרליות מהימין ומהשמאל שגרמו לזה. פשוט לא... הייתי אומר, כאילו, הם פשוט... אני לא הייתי אומר שהם מוזנחים, פשוט אין שם לא טיפול של עצמם כלפי עצמם, ולא של הממשלה כלפי עצמם. כן. כי נגיד, אם אתה תשים את הקהילה היהודים, תשים אותם בכל מקום, הם
ימצאו מה לעשות ויסתדרו. אבל נגיד אבוריג'ינים גם יש להם קטע שהם מאוד קרובים לאדמה שלהם, לכן הם לא יעברו לסידני, הם לא יעברו לאי. לא, הם גרים עד שנות ה-80 בלפרק, זה ליד העיר. היו שם נראה לי 40,000 מהקהילה שלהם גרו שם, כי היו להם שם עבודה, והיה להם הקהילה מאוד תוססת שם. כן, זה בעיה פה, כי הגזענות כלפיהם זה כל כך פתוח בתקשורת ובאיך שהמשטרה מתנהגת אליהם. איך שאני רואה את זה, אני חושב שזה ביטוי, המעצרים והדברים האלה שקורים, זה ביטוי לבעיות אחרות. אוקיי? כי אני לא חושב שאף שוטר מגיע, מתעורר בבוקר ואומר, בא לי היום להרביץ לאיזה אבוריג'יני. לא. אני לא חושב שהם חושבים ככה. לא, זה לא... אני חושב שזה פשוט חוסר חינוך, הוא גורם לעוני. עוני, בדרך כלל עוני עושה פשיעה. כשאתה פושע, כשאתה לא מסתדר ולא משתלב בחברה, ואתה פושע, אז מן הסתם שאתה תראה יותר את השוטרים. כן. וכששוטר רואה הרבה אבוריג'ינים עושים בעיות, אז הוא לא מנסה, פשוט נהיה לו רואה של פרופיילינג, נהיה לו פרופיל של הפושע, והוא פשוט נהיה יותר קשוח ופחות סבלני. כן, זה מה זה הסיפור, אבל יש הרבה דברים שהממשלה עשתה, שזה לא רק, כאילו, הקהילה האבוריג'ינית היא לא כאילו סתם ענייה, כי הם לא יכולים לעבוד או שלא רוצים להיות בעיר או משהו. לא, כאילו לא רוצים להיות בעיר חלק מהם. ואותו סיפור אמרו בסוף ה-60 על הספרדים והמרוקאים והעיראקים שבאו מהארץ שלהם לישראל. הם לא רוצים לעבוד, הם עצלנים, הם גנבים. זה בדיוק אותו סיפור, כי היו את האשכנזים שהם היו אירופים, והם באו מתרבות של גזענות נגד הלא לבנים. ויש, כן, יצא ספר בסוף שנה שעברה, איזה היסטוריון, הוא מצא בערך 200 מכתבים של חיילים מרוקאים בשנת 48, במלחמה כתבו למשפחה שלהם בקזבלנקה, וזה ממש מפתיע מה הם אמרו. הם השוו את הפולנים לנאצים, הם אמרו שאין להם עבודה, כולם שונאים אותם, ואלו אנשים הכי ציונים באו לארץ כי הם רצו להילחם בשביל המדינה היהודית, וזה היה ממש סבבה איך התנהגו להם הממשלה. כן, זה נכון, אני חושב שזה נכון. ולפעמים זה לא קשור למה קורה איתך, לפעמים זה מאיפה שאתה, לפעמים זה קשור, זה האם שמו אותך במקום הנכון להצליח. נכון, כן. ולפעמים לשים אותך לבדך, ישים אותך במקום הטוב להצליח, מאשר לשים אותך עם אנשים שאומרים שפשוט סוג של מדכאים אותך. כן. כן? כי אתה בא גם בארץ, שהיה את המעברות בזמנו. כן. כן. כאילו, הם אומרים, אנשים מתלוננו שאין עבודה, איזה עבודה אתה תמצא במעברה? כן, כלום אין שם, נכון. אתה צריך לבנות את זה מאפס. את התשתיות, נכון. כן, צריך לבנות את זה מאפס. עכשיו, הקהילה שפה, גם שפה, כמה זמן לקח להם לבנות תשתיות לעבודה? עשרות שנים לקח להם. גם החבר'ה שהיו כאן, אשכנזים שכאן. עשרות שנים לפני קום, אנחנו שוכחים שגם לפני מלחמת העולם השנייה, הייתה פה קהילה יהודית, ענקית. כן. אוקיי? וכמה זמן לקח להם לבנות את התשתיות בשביל לבנות מקום שיוכלו לעבוד בו, אזורי תעשייה, משרדים, עורכי דין, ללמוד את השפה גם.
סבתא שלי תימניה, גרו במעברה איזו תקופה. כן, זה גם... שלא ידעו. סבתא שלי אותו דבר, כן. כן, אשכנזים באו לפה לפעמים גם כשהם ידעו את השפה מקודם, שהם למדו עברית כבר בפולין ובאוקראינה גם. תרבות דומה יש להם, כן, זה נכון. כן, אז אנחנו צריכים לחשוב, כשמביאים עולים חדשים, אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו הולכים להביא עולים חדשים, אנחנו ננסה להטמיע אנשים בחברה, אוקיי? אז אני חושב שאנחנו בשביל לעשות, אני קובע את זה כמטרה, המטרה שלי היא לא להזרים להם כסף לאוכל ולדברים כאלה, אני לא הולך לעשות את זה. אני הולך לשים אותם במצב הכי טוב, בו הם יכולים בצורה הכי טובה לעזור לעצמם. כן. אוקיי? אם אני לא הולך לשים את זה, אני פשוט הולך לקחת כמה מהם, ואני הולך ללמד אותם שרברבות. אני הולך לבנות ביוב, אם אין להם ביוב בכפר. או אני הולך לקחת כמה מהם כאלה, חבר'ה, אתם רוצים מערכת בריאות יותר טובה? תענו. בואו תלמדו להיות רופאים. נעזור לכם, נעזור לכם לאט לאט, אולי זה לא ייקח 7 שנים, זה ייקח יותר, או פחות, או לא יודע כמה שזה ייקח. כן. אבל נשים אתכם במצב שהוא טוב להצליח. ואז שם אנשים בורחים. אוקיי? כי כן, בסך הכל, אני לא חושב שאף אחד מהתרבות, לא אבוריג'ינית, לא המזרחית ולא השחורה בארצות הברית, רוצים להיות בחוץ. הם לא, כן, זה ממשלה שמדכאת אותם. אפילו עד היום... אני אפילו לא יודע אם זה ממשלה, הם לא נמצאים במצב טוב להצליח. כן, אבל זה לא סתם, הם לא נפלו לתוך המצב הזה. עד היום בארץ אף פעם לא היה ראש שב"כ ספרדי, לא היה ראש בנק ישראל ספרדי, רוב העיתונים אשכנזים, רוב כאילו המחלקות של הכוח בארץ, כוח אדם. כן, הם אשכנזים, כל מי ששולט בארץ, אין שום ספרדי, כאילו רובם אשכנזים עד היום. אני חושב שזה מצב שמשתנה היום. לאט לאט, אבל... כן, לאט לאט, אבל זה מצב שמשתנה. כי בסך הכל רוב האוכלוסייה היהודית בארץ היא ספרדית. כן. או היום היא מאוד מעורבת היום, הייתי אומר. מאוד מעורבת. כן, אבל עדיין... חצי. יש הרבה... כן, אח שלי, הוא גר בבאר שבע, והוא סיפר לי לפני שבוע על מקרה של גזענות שהוא קרא לזה, כי הוא אומר שהוא גר בתל אביב והוא עבד באיזה חברה אמריקאית, ואז הם עברו לבאר שבע לגור עם המשפחה של אשתו, והוא אמר שהיה לו קשה למצוא עבודה בגלל השם משפחה. הוא אמר שהם ראו אסולין, אז הם חשבו שהוא מרוקאי טיפש, וזה היה מוזר, כי אח שלי לא מדבר על דברים כאלו אף פעם, והוא התקשר אליי והוא היה מאוד כועס, הוא אמר, למה לא נותנים לי עבודה? אני לא מבין, אני כבר 20 שנה בארץ, עובד בתל אביב, לא היה לי שום בעיות, פתאום אני בבאר שבע, כולם חושבים שאני מרוקאי טיפש, אין לי שום השכלה, הוא כעס מאוד. כן. זה מעניין. צריך לראות כמה זה קורה כבר. זה מעניין אותי שזה אמר שזה קרה לא מזמן. כן, השנה זה היה. השנה זה היה? כן. באמת, צריך להסתכל על הדבר הזה. חברה... לא יודע, אני הרגשתי בראש המועצה שלנו, באיפה שהגרתי, בהחלט מזרחי. כן. אין ספק, ויש קהילה אשכנזית באיפה שהגרתי. זה מצב שמשתנה. התואר, שעשיתי תואר ראשון, היה לי כמה מזרחים באקדמיה. כן, זה לא... באקדמיה מקבלים. זה לא 100%, אבל עדיין, בכל מקום מי ששולט בממשלה ובבנקים ובתקשורת, 99% מהם הם לא ספרדים, אפילו שהספרדים הם הרוב במדינה. מעניין. מעניין איך זה ישתנה גם. מי יודע אם זה ישתנה, זה
זה ישתנה. כמו שאומרים, זה בלתי נמנע שזה ישתנה. אני לא יודע. כמה זמן זה ייקח לא יודע. כן, אני לא בטוח. אנשים שמחזיקים בשליטה של המדינה, הם לא יגידו יום אחד, אוקיי, אתם הרוב, אני אלך הביתה עכשיו וקחו את השליטה. הם יחזיקו בזה עד הרגע האחרון, אני חושב. עיין ערך נתניה. אבל אני חושב להגיד שיש כבר איזושהי כוונה, שזו אליטה אשכנזית שאומרת, אנחנו נהיה רק אשכנזים באליטה וככה זה יהיה. זה לא... אני חושב שזה לא מוכוון כבר. זה לא כאילו, זה בתוך המערכת, אבל זה לא מוכוון לזה. כן, הם לא מדברים על זה, זה לא קונספירסי, אבל זה מה שקורה. זה הלך רוח. כן. מעניין. מעניין. אוקיי, קצת ספורט. אוקיי. נעבור לספורט. איזה זה. סבבה. קודם כל, יש מאמן ב-NBA, שקוראים לו גרג פופוביץ'. אני זוכר, כן. אני שיחקתי כדורסל שהייתי בתיכון, אז אני זוכר אותו מהסרטוני ספורס. כן, הוא עדיין מאמן אותם. וואו. הוא עדיין מאמן אותו, הוא גם נשיא, קודם כל, אני חושב שהוא המאמן היחידי, שהוא באותה קבוצה כבר 20 ומשהו שנה. כן, 20-30 שנה, כן. כן, מהמאמנים הנוכחים, הפעילים, שעדיין עם אותה קבוצה כבר 20-30 שנה. אוקיי, וואו. שזה נדיר, הוא מיישם את המערכת שלו גם היום, את ההבנה שלו של כדורסל עד היום. והוא מייצר כוכבים, אבל לא כאילו באותו קליבר שהוא מייצר אז. אוקיי. אז היום יש לו כזה, נגיד עכשיו הוא מייצר כוכב שקוראים לו דז'אנטי מרי, אבל בכל מקרה. עלתה שאלה באחד המגזינים שאני כותב להם, של כדורסל, של מה אתה חושב, האם אתה חושב שההישג הזה של גרג פופוביץ' הופך להיות שיאן הניצחונות בעונה הרגילה, משפיע על המורשת שלו, או כמאמן. ואני רואה את זה כסטטיסטיקה צידית. כן. מכיר את זה? כן. אתה רואה כדורסל היום, יוצא לך קצת? לא, אני הייתי רואה הרבה לפני איזה 10 שנים, 15 שנה, אבל כן. אז לפעמים אומרים, היי, השחקן הזה הוא השחקן הראשון שקלה 20 נקודות ומעלה ב5.5 משחקים רצופים מאז יולי 2021, שהופך... כן, זה תמיד היה ככה. זה הופך להיות כל כך נקודתי, כן. שזה כבר מאבד את הערך שלו. אובססיה עם מספרים ולא עם המשחק. בדיוק, אז אני מסתכל, כשאני רואה את גרג פופוביץ', אני מסתכל על איך הוא הביא את הכדורסל האירופאי ל-NBA. כן, זה נכון. איך הוא הביא את המסירות. איך הוא הביא איך הוא מנע את זה שבקבוצה שלו הכוכב הוא לא המרכז. כן, זה הקבוצה, כן. זה הכוכבים שלו, תראה, טים דנקן, למרות שהוא באופן אישי הוא בן אדם מאוד מצחיק. הוא משחק עדיין טים דנקן. לא משחק. אוקיי. אוקיי, אבל אתה תראה שהוא בן אדם מאוד צנוע. כן. אנחנו לא כזה, נגיד שקובי פרש, זה חונו לברכה. כן. אהב להגיד. זה העונה האחרונה שלי, ואז כל משחק, זה העונה האחרונה, זה פעם האחרונה שאני משחק פה, פעם האחרונה שאני משחק שם. לא, דנקן פשוט שחק העונה האחרונה, בסוף העונה אמר אותו חלאס. כן. פשוט לקח את זה באיזי לגמרי. לקח את $80 מיליון שלו והלך הביתה, כן. לא, הוא גם חזר לאמן איזו עונה אחת, חזר להיות עוזר מאמן איזו עונה אחת. אוקיי. אבל מה שאני חושב שגרג פופוביץ', המורשת שלו היא לא קרובה בכלל לכמות הניצחונות שלו. זה לא שם. זה לא קרוב. זה האליפויות שהוא הביא עם הקבוצה שלו, הכימיה הקבוצתית שהוא בנה, השיטה שהוא יצר בסן אנטוניו, שהיא תהיה שם גם אם הוא יפרוש בסוף העונה. כן. זה כנראה יקרה בכמה עונות הקרובות. זו שיטה שעדיין תישאר שם, ואם הוא לא יאמן, הוא יהיה נשיא. כן. אז השיטה שלו עדיין תהיה שם. וזו שיטה שהיא עבדה רוב הזמן.
עכשיו הם בפיתוח, אז היא לא בדיוק עובדת כבר איזה 5 שנים. אוקיי. אבל זו שיטה שהיא בהוויה, שהיא נוצרת. כן. וזה מעניין אותי כמה זמן השיטה הזאת תחזיק. ואני חושב שזו התרומה הכי גדולה שלו ל-NBA לפחות, ולא הכמות ניצחונות שהוא השיג. כן, זה הסוג של המשחק שהוא הביא. זה סוג של כדורסל, כן. הייתי אומר לי ככה. כן, אני פעם הייתי חושב הרבה על כדורסל, אני שיחקתי ב-First Division, לא זוכר איך אומרים את זה בעברית. ליגה א'. כן, ליגה א', כאן. שהייתי בן 17 ו-18. אז בנוער, כן. כן, והמאמן שלי אמר שאם אני רוצה, אני יכול לשחק מקצועי, כן, אבל לא רציתי, אז עזבתי. לא רציתי לשמוע את זה. כן. אני לא אהבתי את כל התרבות של התחרות ומי הכי טוב אפילו שקיבלתי את ה-MVP כל שנה ששיחקתי. אני לא אהבתי את היית שחקן חכם אז. כנראה, הייתי הפוינט גארד כן, היית שחקן חכם. כן, ונהניתי בזה, מזה, אבל אני לא יודע. כן, זה נהפך להיות לא כיף שהפוקוס הזה היה על כאילו לנצח ולהיות הכי טוב, וזה לא היה כיף יותר, זה היה כאילו בהתחלה שיחקנו והיינו טובים, אבל לא היה לנו אכפת אם ניצחנו הפסדנו, כי זה היה כיף. אבל שהיינו בליגה א' ונסענו למלבורן, לדוגמה, לשחק, אז היה הרבה לחץ, כי הקבוצה הייתה טובה, ואז אנחנו כאילו, זה בחצי גמר, וזה נהפך להיות, כן, פחות כיף, ויותר כאילו רק לחץ כן. בגלל זה יש שגריר פופוביץ', היה לו איזה טיימאוט אחד. כן. הוא ראה שיש לו בעיות וזה, הוא מסתכל על הכוכבים שלו, אומר להם, We having fun yet? I want some nasty. אני זוכר, פיל ג'קסון היה מפורסם כי הוא נתן ספר לכל שחקן שהוא חשב שהספר מתאים לאישיות שלו, והוא, כן, אז גם פיל ג'קסון בנה סוג של משחק מעניין. פיל ג'קסון בנה את המנטליות של הכוכבים שלו, הייתי אומר. כן. שזה יפה מאוד, אבל נגיד, גם היה לו את מייקל ג'ורדן, אז... כן. זה עדיין כוכבים שצריך לבנות את המנטליות שלהם. גם הכוכבים הכי גדולים, צריך להכווין אותם למקום הנכון. נכון. קובי כמה שהוא היה טוב, גם ג'ורדן פחות, אבל קובי כמה שהיה טוב, אנחנו שוכחים שהוא היה הפספסן הכי גדול בהיסטוריה. נכון, כן. הוא החטיא הכי הרבה. אוקיי? אבל צריך להכווין אותם, וזה מה שבובוביץ' עשה טוב. הוא לקח חבר'ה צעירים, והוא הכווין אותם, הוא הפך אותם לבוגרים תוך שנה, שנתיים, הם הפכו להיות גברים. מחבר'ה שבאים מהקולג'ים, כי לתוך קבוצה מקצוענית זה לא פשוט. דרך אגב, אני חושב שחלק מהריגוש, אוקיי, זה כן התחרות. יש חבר'ה שנהנים מזה. כן. שאומרים, איזה לחץ אני... כן, לא לי בעיה עם הלחץ, אני תמיד, אני לא נרגשתי במשחק או משהו, זה לא היה בעיה, הבעיה זה רק, לא אהבתי את התחרות, לא אהבתי שהיה כאילו, אתה הכי טוב, אתה לא טוב, רציתי שזה יהיה כמו להקה או משהו, שכולם ביחד ועשינו הכי טוב שאנחנו יכולנו, ואחרי זה, למי אכפת מה קרה. כן, אני חושב שלדעתי, נגיד, האלמנט של תחרות, דווקא הופך את זה למעניין ויותר חזק, יותר אינטנס. אבל בטווח הארוך, אם אתה חי במוד של תחרות, ולא במוד של, אוקיי, אני במשחק שלי, אני רוצה להשיג הכי טוב שאני יכול, אני נהנה מהמשחק, ואני נהנה מהחברים של הקבוצה, אוקיי, ואני גם נהנה מהיריבים שלי, שם זה נראה לי, זה מקום מאוד חיובי. כן, זה הבדל בין... אני עדיין רוצה לנצח אותם. כן. אני עדיין יש לו תחרותיות. אבל זה לא תחרותיות רעילה. כן. נגיד, היום אתה רואה, אני מאוד מפריע לראות אנליסטים בארצות הברית, של NBA. כן. כי אתה רואה אותם, וזה כזה...
לא אמרת כלום. נכון. אתה יודע? דיברת שעה ולא אמרת כלום. דיברת שעה בקאפסלוק. נכון, כן. דיברת שעה בקאפסלוק, they didn't play hard. מה זה אומר? כן. מה זה אומר? תפרט לי, תסביר לי. עופר שלח שהוא פרשן, זה היה תענוג להקשיב לו. כולם מגיע, אבל הוא היה מנתח לך את המשחק. כן. תקשיב, הם צריכים ללכת יותר פנימה, בגלל שהדברים האלה, הם צריכים לעשות מהלכים יותר עד בפנים, כי ככה זה עובד. צריכים להניע את הכדור מפה לשם. יש שחקן אחד שעושה את הכדור, הם צריכים לשים עליו דאבל. הוא מחנך אותך, תוך כדי שהמשחק הולך. היום האנליסטים של ה-NBA באים לעשות רשוק, וברגע שהשחקנים מנטרלים אותם, מפסיקים להקשיב לאנליסטים, הם משחקים יותר טוב. נכון. אז נגיד, זה תחרותיות רעילה. מי יותר טוב, מה יותר טוב, שיחקו חזק, לא שיחקו חזק. בואו נתעסק במשחק, בואו נהנה. כן. בואו נעשה דבר שאנחנו כל כך אוהבים לעשות. וכן, וזה פשוט נמאס באיזשהו שלב. כן. מעייף. וזה גם קשור לכסף ולפרסומות, אז יש לחץ על השחקנים להתנהג כי אם הם לא מנצחים או לא, זה קשור לשכר שלהם, אז יש כל מיני אלמנטים שונים. כן, זה טבעי אבל. כאילו אם אתה מנצח או זה קשור לשכר, זה טבעי, אתה משחק כדורסל מקצועני. כן, אבל לפעמים זה לא הבעיה שלך, אם הקבוצה הכי טובה יותר, אז מה אתה עושה? אתה שיחקת הכי טוב שאתה יכול, אז מה, אז יתנו לך פחות כסף? זה לא פייר. לפעמים אתה יכול לעשות יותר, ואתה לא יודע אפילו. יש שחקנים, זה לא מובן מאליו ששחקן עושה הכי טוב שלו שהוא נכנס למגרש. נכון, יש הרבה גם בעיות עם מאץ' פיקסים. רק לאחרונה היה שחקן שקוראים לו בן סימונס, כן? הבן אדם... שמעתי עליו, כן. שמעת עליו באוסטרלי, אוזלי, כן. הוא עשה בעיות לקבוצה שלו, הוא בא לפלייאוף, בן אדם לאפ, קל, ככה, מוסר לחבר שלו כדי שזה. הבן אדם לא... אני לא הייתי אומר שהוא לא ניסה הכי טוב שלו, אבל הוא לא טיפל בבעיה שהיה כל כך ברורה לכולם. אוקיי. ובגלל זה הם לא ניצחו, ובגלל זה אני חושב שגם ברורה לא באיזשהו מקום. ובגלל זה הם פשוט לא רצו, לא... ואם מהסיבה הזאת לא משלמים לו, שכל אחד זה בסדר גמור. כן, אם הם אומרים, תעשה משהו וניתן לך את הכסף, אתה לא עושה אותו, כן. זה בסדר, כן. חבל שיש מערכת יחסים כזאת, כן? אבל זה פשוט... אנחנו צריכים להבין שגם האנשים הכי טובים במקצוע שלהם לא תמיד יעשו את כל מה שצריך לעשות בשביל להצליח. נכון. אוקיי? וזה פשוט ככה. כן, אז בגלל זה מתבטא דרך הכסף. ברגע שאתה מבין את זה, שאתה נגיד, אני אם הייתי שחקן כדורסל מקצועני, בטיסות הייתי קורא ספרי מאמנים. איך אני יכול לנהל את המשחק? הייתי לומד את המשחק כמה שאני יכול. ואין גבול לכמה שיכול ללמוד את המשחק. אוקיי? אז נגיד הייתי מוצא דרך גם שאני נח לעבוד. כן. כי אני מקבל כל כך הרבה כסף, מאבק. כן. אז זה שונה. זה שונה. זו גישה שונה. אולי אני לא הייתי עושה את זה, אבל הייתי מצפה. הייתי מצפה לעצמי לעשות את זה, לפחות זה. אתה גם נכנס לתוך תרבות של שחקנים אליטיים, ויש להם את כל המסיבות והטלוויזיה והרדיו, וכאילו זה לא רק אתה הולך לשחק ואז אתה הולך הביתה. בגלל זה מאוד חשוב להתחיל לשחק בטורונטו. אתה יודע למה? למה? כי הם הכי גרועים. לא, כי הם לא הכי גרועים. כי אתה לא יכול לחגוג מסיבות עד גיל מסוים. אוקיי, לא יודעתי. אתה לא יכול ללכת מסיבות עד שאתה בן 21. אוקיי. אז אתה בן 18-19, ואתה עדיין נמצא בתוך המסגרת של המועדון שזה טוב. באמריקה, הם שינו את זה, באמריקה זה גם 21, לא? שינו את זה. שינו, כאילו במדינות מסוימות זה ככה, במדינות מסוימות זה לא. אוקיי. בואו נמשיך למשהו מאוד מעניין, נעזוב את קוזמה, נדבר על רונלדו הפך להיות הכובש הכי גדול בכל הזמנים. רגע, לא יודעת. הכי גדול בכל הזמנים. אני חשבתי שזה יהיה מסי, לא הוא.
לא, מסי פישר לאחרונה. אוקיי. כי הוא עבר לסן ג'רמן. הוא לא פישר, האמת. זה עצוב להגיד, הקבוצה שלו פישלה. הוא עבר לפריס סן ג'רמן. אוקיי. הוא לא נאמבר 1 סטאר, כלומר, בקבוצות שהוא הולך אליהן. אוקיי. יש להם איתן בפה שם, בפריס סן ג'רמן גם. אוקיי. זה פשוט שונה, פשוט הוא הופך להיות, הוא עדיין לא יודע, הוא הלך לריאל מדריד. אני זוכר את זה, כן. ואז הוא שיחק ביובנטוס קצת. אוקיי. וכאילו לאט לאט פשוט לא נפטרו, הם פשוט העבירו אותו כי הוא הופך להיות מבוגר. אוקיי. ומיובנטוס הוא עבר חזרה ליונייטד. אוקיי. הוא משחק במנצ'סטר יונייטד, ובמשחק האחרון של מנצ'סטר יונייטד הוא הבקיע 3 שערים. וזה הפך להיות סוג של, הוא הפך להיות מלך השערים בליגות הבכירות. וואו. בצ'אמפיונס ליג. לא בצ'אמפיונס ליג. מה זה ליגה בכירות? פרמייר ליג. פרמייר ליג, כן. אוקיי. בליגה הספרדית גם. כן. כל הטיר 1. אוקיי. הליגות, איפה שיש הכדורגל הכי טוב בעולם. כן, אוקיי. וזה מדהים, זה בן אדם שישאיר אחריו סוג של מורשת כדורגל, הוא הולך לשחק. כן. הוא היה אתלט מדהים. היום הוא גם אתלט מדהים. אז לפני כמה שנים הוא היה עוד יותר מהיר. אוקיי, בעיטות לא יאמנות. הוא משנה משחק. כן. שחקן הזה אצלך. ועוד היום הוא לא סיים, הוא לא גמר את הסוס, והוא בן 36, אני חושב. שזה מה זה מבוגר בכדורגל. כן. זה כמו לברון בכדורסל. כן. לברון גם לא... בן 37. בן 37, הוא מכניס לך 3. בפרמייר ליג, שזה הליגה אחת הקשוחות ביותר בעולם. כן. אז זה מעניין. זה טוב. שהייתי בתיכון, היה לי חולצה של יוסי בן עיון, זוכר אותו? הוא היה בליברפול. כן, הוא היה בליברפול. כן, צריך בליברפול ובצ'לסי. כן, אבל אני לא... הוא לא משחק יותר, נכון? כן, הוא פרש. הוא בטח בן 40 ומשהו עכשיו. כן, משהו כזה. הוא היה שחקן טוב, הוא היה שחקן, אני חושב, אחד הכדורגלנים הישראלים היותר טובים שאי פעם. כן. אני זוכר, הוא היה שיחק במכבי חיפה או בהפועל באר שבע, פשוט צבע את כל השיער שלו באדום. במכבי חיפה הוא היה, כן. קרוב במכבי חיפה וגם בהפועל באר שבע. אוקיי. הוא באר שבעי במקום. אוקיי. יוסי בן, שחקן טוב. אז הוא כאילו, כן, אז רונלדו הפך להיות כובש גדול ביותר בכל הזמן. וואו. יכול להיות הגוט, מה שנקרא. הוא הגוט. אני לא אוהב את המונחים האלה. אתה יודע מה זה גוט? לא. תלמידים? זה, אוקיי. כן. גרייס וול טיים. אז יכול להיות שהוא הגוט. סביר שהוא הגוט. התלמידים מסתמשים במונח הזה. עכשיו אתה יודע מה זה. כן, אני יודע מה זה. אתה יודע מה זה. גוט. זה לא עז, כן. כן, ורואים האיזות. כן. הם עושים איזות, הם מתכוונים, כשעושים לך קריקטורות של איזות, הם מתכוונים שהם הכי טוב בכל הזמן. אוקיי. אוקיי? למדתי משהו חדש היום. בכיף. טוב. בוא נדבר על המאמרים שלך, ערן, שיח מקצועי. אוקיי. שיח מקצועי. איזה יופי. בוא נדבר על המאמרים שלך. בוא נראה, אני קראתי את שניהם. אני חייב להגיד שזה היה לי קשוח, אז יכול להיות שלא יהיה לי את כל הפרטים. אוקיי. אין בעיה. אבל היה כמה דברים מעניינים. בוא נדבר קודם כל על מאמר אחד שאפשר למצוא אותו בגלוסה, Journal of General Linguistics, שדיבר על מערכת היחסים, זה יותר מעניין, על ככלי למחשבה. אוקיי? כן. Language is an instrument of thought. We can change the discussion to English if it's more comfortable for you. Oh yeah. We can do that, yeah. Because המאמר הוא באנגלית, ואני חייב להגיד לא באנגלית פשוטה, אז אנחנו נעבור לאנגלית בשביל לסקר אותו גם לדוברי האנגלית שלמעט הדוברי האנגלית, יש לנו מעט מאזינים, ועוד למעט דוברי האנגלית עוד יותר.
אוקיי. אז נראה איך זה עובד. כן. אז בואו נתחיל כמובן בהתחלה. אתה רוצה להציג את זה קודם כל? מה בדיוק המחקר? למה עשית אותו? Okay. What's the research? What did you present? What did you do? Yeah, I'll do it in English, I guess, and Go ahead, yes. you can translate it if you want. That's all right. I hope that our listeners could listen to it in English. Okay. If they don't, well, we have plenty of fun that they can listen in Hebrew. We can add subtitles. Yeah. Auto-generated. We have auto-generated subtitles, so okay. it'll be fine. Yeah, so the first thing to notice, I think, is what is meant by language. So there's two understandings of language. One is language is a natural language. So, English, Italian, Hebrew. So that's what's called a natural language. But in this sense, in my article and in my work, language refers to like the mechanisms in the mind that make language possible. So there's a distinction that's often referred to as competence and performance. So the competence is like your computational mechanism in the mind that allows you to produce sentences and understand sentences. But that's separate to our mind or people using that mechanism to communicate. So when you use that mechanism to communicate in a particular language, and that's a particular natural language. But what my type of linguistics studies is the mechanism itself, not the way it's used in communication. So an analogy might be like, you can study how, the structure of the lungs, for example, as a biologist, but you won't study how the lungs are used in the context of the whole body, like when someone walks or when someone is smoking or whatever. So it's like they're connected and they help each other, but they're two separate ways of studying that same mechanism. And it's quite new in terms of studying language, because we don't know much about how any kind of higher cognition works in the brain. So we're trying to unearth the way in which our mind computes any kind of thing, in vision, in cognition in general, in language. So when it says language is an instrument of thought, it means it doesn't. Let me understand. It means not like the language that you speak, that you learn, that you speak. It's more of the way that you use it in order to display what is your thinking process, or to express it to other people in a more profound way. Kind of. So what it means is, if you imagine, so our mind has a mechanism, or like a machine that generates sentences, so it puts words together in a certain way, and those words express a particular thought, but that's not language yet. It's just different concepts in our mind which we put together, like cat and mat, we put together and we have a thought. The cat is on the mat. But that's not a language yet. That's just in our mind, and we just think about it. And it could be visual, it could be, in any modality. So it only becomes language when that thought moves from what's called the language faculty, which is just like the computer in the mind that generates that sentence. It becomes language when it moves from there to the system in our brain which can externalize that thought. And different languages externalize it in different ways. But the way in which that thought is generated is the same for all humans. We just express it in a different way.
So the process of generating a language starts with a thought, but the language is just a way to express the thought, but the thought is still the same. It's separate. If two people think the cat is on the mat in two different languages, the cat is on the mat, they still have the same thought process, but when they express it, the linguistic is separated. Their natural language makes them say something different, but they think the same. Yeah, and the structure of that thought, the computational mechanism that generates that thought is the same in all humans. So that's what it means by saying language is instinct of thought. It's not saying, English or Italian or Hebrew is an instinct of thought. So that's the first thing to make clear. Mm-hmm. Awesome. And as we go, I'm just going to go through my markers. So, you said, the underlying mechanism of language comprising of expression structure, like I'm just looking for structure, hierarchy, and recursively, provide perspective in the form of concept structure of the world. For it is only via language that certain perspectives are available to us in our thought process. So one of the main things that, like the language faculty that I was talking about, so the computer in our mind that puts thoughts together, like one of the main things that it does is allow us to have thoughts which are different to animals. So we know via evolution that we share a lot of thought with animals, like with chimps and monkeys or dogs even or whatever. But what's unique to humans is that we have this mechanism that can put all those concepts together into like a sentence-like thought. So there's been lots of studies with higher primates and birds and they've tried to figure out if animals can think thoughts which can be expressed in a sentence, so as opposed to like cat. If you imagine like a cat and he goes to like, he sees a hole and there's a mouse there, like the cat can work out, like there's a mouse there and he goes on the lunge towards it. But there've been studies to see whether that cat can think a thought that can be expressed only in a human language sentence. Mm-hmm. So for example, and can the cat think, yesterday that mouse was there, so today it must be there as well, and then act on that thought. Definitely yes, I would say. Definitely, I think, like as you said, but the animals think in a sentence structure. They don't express the sentence, but they do think in a sentence structure. Yeah, but it turns out that like there's a certain subset of thoughts which only humans can generate. So the classic example is like these kinds of thoughts which only humans can understand. Like some of them aren't even complex. So the most famous example is symmetry. So many animals can't see a certain type of symmetry. So they do studies with birds and monkeys even, like where they give them a maze and like it's symmetrical, so like one side is the same as the other side, and but like so the things which are not symmetrical is the way they get through the maze. But if it's symmetrical, that you can't get through. So if one is like yellow and one is blue, like that's not symmetrical. But if it's blue and the same, then it's the way to go through. And it turns out like no animals can solve like a simple symmetrical maze like that, because that depends on what I talk about, like a certain kind of hierarchy or structure that only humans can generate. So there's a kind of it sounds like more of an aspect of problem solving. Well, it's not only problem solving. Like
because they do similar things with like, faces, for example. Like there's a certain type of, visual seeing that only humans can see. So in the literal sense, the animal can't see what we see in the world. Some animals see black and white, and we see colors all around too. Yeah, but it's more than that. Like what the animals don't see is a structure or like a way of looking at the world. It's like, yes, we can conceive of the world in terms of tense, for example. So like, we can tell a story in our mind that has like a plot from like the past to the present to the future, and we can act on those understandings. But it turns out that animals can't do that in the same way. Like they can plan ahead in specific context, but if you change that context, it's like I'm certain kinds of birds, for example, know how to, like, they'll remember, say, like, like 50 places where they put food, and they can plan ahead, and they know which, like, type of food is going to go off first, and they'll go and eat that food first. But then if you put them somewhere else, like, instead of it being in their own habitat, you put them somewhere else, then they can't do anything. Whereas like with humans, it's not like that. Like, because all of our thought is internal, and it's not bound by the environment. It's like we can do it, with like blocks, or we can do it on paper, or we can do it. So it's kind of like, So our thought is generated and from the inside, and we use it to act on the world. Whereas in the animals, it's reversed. It's like. So we're able to reference, I would say. So if we can solve a problem in one place, we can solve it in another. It's not the same problem, even a problem that is a little bit similar or symmetrical, we can solve it. With animals, it's not always the case. Or it's usually not the case. That's what you're saying, right? You get it right. Yeah. I'm trying to just summarize what you're saying. Yeah, but I mean, like, the main point is not only that, it's just, like, there's just, like, certain ways of looking at the world visually, which, if you don't have, like, it comes from that, too. Like, it comes from different kind of, let's say, different kind of, maybe, I don't know. I'm shooting at the dark here. Okay. So maybe it comes from several aspects of psychoanalysis. One of them is the way they view the world. Okay. Could be, like, that's definitely one. The way they view the world, like, that's what you're saying. The way they view the world influences their problem solving or their thought process, which makes them express things, express a limit kind of things, but humans can express a lot more. Yeah, and the difference is not, like, it's not a difference in degree, so it's not as if human thought is just more complicated than, like, animal thought, or, like, it's not more complicated than chimps, like, it's a different in kind. So there's, like, a specific kind of way of looking at the world, which, is only allowed if you have this, like, type of computation in your mind. And only in the last 10-20 years have we kind of worked out that it's the same mechanism that's responsible for language as well. Which I think it brings me to another question here. Like, the thought process, the thought is the same, but is being expressed in a different way. Yeah. But which brings it to a more basic perspective. What happens when the thought is not always the same? Because when you come from a cultural background, from a different cultural background, it would cause you to, it would inevitably make you think in a different way. Yeah. Okay, and that would influence on the type of language you use. It will, it's but more broad, what I'm saying. Yeah, but that doesn't mean that if that same person goes and lives in a different culture, that they can't understand that other culture. Yes, of course. Yeah. So there's no doubt that your society and the culture influences the way that
you speak or the structure of your language, but the question is what comes first. Like, if you didn't have that culture, will your language, will your thoughts be as complicated and complex in the same way? And it is. Yeah. If you have this, so what I think is, if you have what you're saying, if you had the same culture, the same thought, expressed in a different language, it would still be the same. The same thought, yeah. Same thought. Like, it would still be the same thought, just expressed in a different language. Yeah, because this is coming from, like, there's a big debate in linguistics and sociology and anthropology about whether languages influence thought in particular ways. And it's still quite a popular view that your language will influence you to such an extent that if your language is so different than, say, English, you can't, and you move to an English country, you can't understand those concepts. And like, there's a famous case of the piranha in the Amazon, and like this was like in the last 5 or 10 years, like, and there was an infamous linguist who went there and studied like their language and claimed that the language is missing a lot of the crucial aspects that is claimed all languages and all humans have, like the recursion and certain amount of like of tense, it's like talking about the past and future or whatever. And he claimed that like these are like more like primitive types of language, and we can learn from them because it's how language evolved or whatever. Yeah, but like, it turns out that if you take a child from that culture and bring them up in like Sao Paulo, like they can learn. Just teach them another language, to be honest, they would be able to use tense. Yeah. Yeah, but that's not what he claims. So like. So that claim is refuted. Yeah, but I mean, yeah, like it's easy to kind of like talk about it and say it's refuted, but he has a lot of evidence, and it was a long debate about whether he's right or not, and so it's a big debate because like I said, a lot of like studies in sociology and anthropology claim this like direct link between your culture and your language and the way that you think, and they claim that it's causal. So if your language has this, so like gendered language, for example, the claim is that people whose language forces them to choose a gender are less or more sexist, like the studies either way. Like our native language. Yeah. Okay, so... Yeah, but if you take the view that the way in which you express your thoughts is separate to the way in which you generate your thoughts, then like all those arguments are just kind of fall by the wayside, because So what you're saying, so let me get this. Okay, so what you're saying, for example, there's a politician in Israel that she uses different kind of genders. It says like she uses for words that are usually male, predominantly male gendered language, she uses them as female. Yeah, or they use they, like in English, yeah. So it doesn't even matter. Like, according to that approach, it doesn't even matter, because language doesn't constitute thought. And if I'm saying, okay, this is how do you call it? Like in Hebrew, for example, the way you say male is also the way you say for, most things are male in Hebrew. Yeah. Most things are male. And grammatically male, yeah. Grammatically male, but they're not physically male. We understand they're not physically male. They're just things. Okay. So the thought process that brings us to use the language is just separable. Most people, that approach says, okay, this is how I express this. It doesn't influence what I actually think. Yeah. Okay. Which it kind of refutes a lot of claims that says that, okay, everybody uses, because we use mostly male, predominantly thing, then our society is macho and so maybe their society is macho and sexist and stuff like that, but language, it's not because of the language. Yeah,
and quite often it's put in the cart before the horse, so to speak. So like the reason why people act in a sexist way is not because of the language. Like they act in a sexist way because of the general social context of like a sexist society, or laws in the country or whatever. Like there's so many other reasons why, and grammatical gender has nothing to do with it. And in fact, like many languages have more than two genders, so like it makes that argument kind of nonsense anyway. Like some languages, I think like Icelandic has like 5 maybe, or Turkish or something. So like grammatical gender has nothing to do with male or female anyway. And German has 3, has like neuter, male and female. Those kinds of arguments. So that's like one example of how people think that the structure of language influences our thoughts, but when you actually look into it, it turns out it's not the case at all. So even if we learn, actually the way we teach language is in an external way, we can't teach an internal way. We can't teach language in an internal way. Well, depends what age you are, though. Like that's the other thing that's comes out of this research. Like for children up until about age 8 or 9, learning a language is automatic, and they even have a technical term for it. It's not learning, it's acquiring. Yeah. And it's literally automatic. Like as long as they get a social input. But when I say external, I mean that they need the input. They always need something external. Yeah, but like it doesn't have to be formal at all. Like if you just speak to them, say a few minutes a day or whatever, or even like if they're just like around, because in many cultures you're not supposed to speak to kids until age 5 or something, because it's like. I actually read a research where they said on the linguistic use of parents and adults with kids. So what they do, they speak to their children, but they speak in their level and a little bit above. Yeah, it's called motherese. Yeah, like that's been like dispelled as well, because like there's literally nothing that you can do or not do to get a child to not learn a language. It's the same as walking, like it's like it grows in the mind, like, and it's been shown like neurologically, like as long as there's like a minimum level of input. Now it's very important you said that a child will always produce language. Yeah, before puberty. Yeah, like there was a child I think in the U.S. that was locked up till she was 7. Yeah, that's Jeannie, the famous case. Sad case. Yeah. So I think the beautiful thing is that even she was locked up till 7, she was still able to produce language afterwards, even though it wasn't very grammatically good. Yeah, but the interesting thing is that case is controversial anyway, because like she may or may not have had other cognitive problems. But putting that aside, the interesting thing is that she could never develop fluency at all, even in age 40 or whatever. Like she was always as if her first language was always her second language. Like she could never, because and the reason is like she went past like what's called a critical period, which is about 7 or 8. If you don't get normal language input by that age, the mechanism in the mind just switches off, and then it becomes a different way of learning. It's not automatic acquisition anymore. And there's many cases like that, like positive ones. So for example, there's a famous case in Nicaragua where like there was a school for deaf children, and at the time I think it was like the 70s or the 80s, people believed that like deaf people shouldn't be spoken to because they can't hear anyway. And what ended up happening was like this group of 20 or 30 kids came up with their own sign language, and it was studied by linguists, and it was like, because sign languages are identical to spoken language, like, and the only difference is like it's expressed via sign, but like all the grammatical features, tense, complexities are identical to spoken language. And they came up with their own language because like each child interpreted, because they were young and was unconscious, so each child interpreted certain signs
as a word, and then they kind of like, it was like a feedback loop. Or like the cases where two, cousins came up with their own language, and so like the mind is just hardwired, and it just expects that a certain type of input is language, and just builds up like a system of language in the mind, because it's mostly innate. Like most of the features like that we see in language is pre-computed, or like it's like it's innate in the mind, and like they just kind of switched on when you get all the input. Like we don't find it in the environment or in the speech. I found that so interesting, because sometimes like parents, they have videos of their children, of their children in the kindergarten, and they're interacting with one another better than they would interact with them. Yeah. Which I found which relates to the case that they would produce language and their own special language too. Yeah, the most interesting thing as well is that like there's very specific stages that all kids, like literally all kids go to across all languages, and you can work out vaguely on what age they can form past tense, on what age like their mind can accept correction. So like that's the main thing. Like so up until about age 3 or 4, like it makes no difference what you tell to the child. Their mind is not wired yet to accept correction. So like for example, and there's heaps of fun examples. Like the funniest one I found is so what happens is like many linguists study their own kids, and they record what they say, and like so you have like a body of like 5 years of child speech, and they study like what the child knows at particular stages. Anyway, so like up until about I think 3 or 4, no matter how you correct the child, like it'll never work, because they're not at that stage anymore. And the famous case is like there's a child talking to her mum, and she's saying, "Mummy, Dolly hit me." No, sorry, the child says, "Mummy, Dolly hitted me," and the mother says, "No, Dolly hit me," and the child says, "You too? Oh boy, Dolly's in trouble." So like like the language faculty of the child wasn't switched on that you're allowed to get corrections yet. So for her, like that wasn't a correction, like that was just a statement about Dolly. And there's heaps of examples like that where like if a child can't form past tense yet, like there's no point of teaching them the past tense. Yeah, like because they haven't gotten to a point. Yeah, neurologically to a point where they can process something that not something wasn't, but they can process something that happened in the past. They can just can't put it in the right words yet, and they can't accept correction yet because they're not in a self-critical stage. And it's the same like with walking, for example. Because like language is biological in the way that anything else is. So like parents think that if you help like the child walk and you hold them up and you move their legs, like they'll learn walking faster or better, but like it's completely irrelevant. Like walking is a reflex that just grows neurologically in every human child, in every healthy human child, and there's nothing that you can do or not do, like within reason, like to stop that. And it's the same with language, like it just grows in the mind. It's an organ. They're not, but when they do it, I don't think they're trying to stop it. They're trying to accelerate it. Yeah, no, but like that's what I mean. Like there's nothing like you can do to change the trajectory of the innate neurological pathway. Like it's got its own, like biological speed or path. Yeah. Okay, I understand that. So, like, I think that walking is kind of different than language because they're also the parents are trying to make the child not just neurologically, but just physically.
And maybe it is a little bit relevant to language because, you know, like we spoke about animal communication earlier. Yeah. Like we know that the animals have concept of sentences, but a lot of animals can't just pronounce sentences. But it's more, yeah. Well, I mean, like they've tried to teach primates like chimps and gorillas sign language, you know, because like they can't speak obviously, but like their hands and their motor skills are like very close to humans, and it didn't work. Like they couldn't produce sentences. Like what they could do is produce words together, but no grammatical structure. So the famous case is Nim Chimpsky, you know, like jokingly named after Noam Chomsky. And yeah, this chimp, like they raised him as a child, like, you know, he wore clothes, like they spoke to him in sign language, and like they spent who knows how many, like 5-6 years trying to teach him. And he had a vocabulary of maybe 40-50 words in sign, but no sentences. Like the best he could do is say banana, me, nim or something. Yeah, but it turns out that they're not sentences. Like, you know, sentences is when you have an event which you're describing, or a noun and a verb, or a proposition, or and yeah, no animal can generate that or understand it. Okay. How did you get to that understanding that? What kind of research have you done to get to the end? Like, I know what kind of research have you done, but I'm still asking. Yeah. Have you done to get to the point where you concluded that the thought process is different? Is separated from the language process. Not separated, but yeah. Well, I you know mean, what I mean? Like, yeah. You Well, know, the language is just a tool to express the thought, but not the thought itself. It doesn't influence the thought itself. Yeah. Well, one way is by looking at. So a lot of my work has been into how sentences are generated. You know, so like what are the elements of the sentence, how they're generated, like what features do our concepts have, and how they join together to make complex concepts and then propositions. Yeah, and it turns out that there's a lot of a lot of work showing that our language faculty takes concepts which we share with animals, but puts them together in new ways. So then, yes, that's one element. You know, so like we obviously evolved from primates, and so we must share a lot of our cognition as well. So a lot of the concepts which we use in language just come from the primates, but like they just joined in a new and creative way. This is unique to humans. But then the other side is because we know that chimps don't have like the way to express these concepts, and because we know that we share those concepts with the chimps, we know that language as a communication device has to be separate, because if we share it with chimps, and if chimps don't have language, then, you know, like language as a tool of communication can't be what is responsible for those concepts. Yeah. Is that what you were asking? Sort of. I think I did, but I'm not even sure that actually answered it. Yeah, I think that answers what I was asking. Maybe we should continue to the next one. Okay. See how it goes. Okay, the next one. It wasn't as interesting, but I read it more thoroughly. Okay. I'd say. It starts with it's called The Creative Aspects of Languages and the Implication for Linguist Science. So, what kind of creative aspect does language have, I would say?
start with that, because we had like this. First of all, we need to define that before. What's a creative use of language? Like the one I thought of is forming new sentences usually, because there are endless. That's what you wrote, I think, here. Because there are endless amount of sentences. Yeah. It's just the way you form a sentence makes it creative. Yeah, and I mean, creative in this sense means that. So the best way to understand is if you compare it to communication systems of animals. In animals, the quote-unquote words they use, like certain birds have like different calls for different types of predators. If like a leopard comes or like a fox or something, like they have one call, but if they find food, it's some other call. But those like that quote-unquote language is very connected to the environment, and it's caused by the like the utterance of the bird is caused by the like visual scene of a fox or type of food. But in human language, it's not like that at all. Like we don't need anything in the environment to cause us or to allow us to produce an utterance. So I could talk about an elephant, even though like there's no elephant here, or I can talk about like something that's impossible or like never happened or happened in the past. So it's creative in that sense. And the other word that's creative is that we can understand sentences which is never that we've never heard before, and we can produce sentences which we've never heard before. And quite often what we say is new in the history of the language, because we talk in pauses and we make new words up, and like we use verbs as nouns and nouns as verbs. It's like continuously creative, in a sense that we can make up new ways of talking about the world. It renews itself, not renews, but it develops. Like you said, like you quoted another researcher, I don't remember which one. Well, that's the famous Descartes in the 17th century. He talks about philosopher. René Descartes. In the 17th century. So you mentioned, I forgot, I lost my train of thought. So he mentioned about the creative use as so he talked about how it's amazing how nothing in the environment causes us to talk about something, but whatever we talk about is always connected to the environment. So like, say like if we're at a zoo and there's an elephant, we can choose to talk or not talk about it. So like there's an element of human free will, and that's not the case in animals. Like if there's a predator, there's a food, it's like effectively automatic. So that's why it's irrelevant for the theory of language. Communication, to the theory of communication, because I argue that whatever merits exaggeration may possess, and despite its popularity, it's unable to provide a fruitful framework for scientific theory of language. Because one of the main debates in linguistics or in psychology and cognitive science is whether language is a communication system. But it turns out that if you define what a communication system is, then language is not that at all. So even like one of the basic features of a communication system is the transfer of information. Was language can be used to do that, but it's not essentially that. Like a lot of language is like social grooming. It's like like when we say hello in the morning, like there's no exchange of information. Like if we like only a very specific and small aspect of language use is actually exchange of information. And that's a main feature of communication systems in animals and just in general in computers or whatever. The other problem as well is that communication systems have a format where the speaker or like like one node encodes a message and it goes to the other node and that decodes the message. So
like in computers, like it gets encoded and then it gets decoded on the other side. But the message is a language. It's computer language, but it is language. Well, it's called a language, yeah. But what I mean is, human language is not like that. Like nothing. Not nothing, but the main feature of human language is not an encoded and decoded mechanism. Like what we know is when we talk, like what happens is, like it's called the inferential model. So instead of me decoding a message and put it into speech, and then it going into your brain and you decode it, like what happens is, people give evidence for what they mean, and then so the speakers do that, and then the hearers use that information to infer what they mean, and only one of that collection of evidence is the sentence meaning. So like you would use like your background knowledge, you would use like the context of the situation, like you would use what they used to do with their hands, their face. Like there's so much more to, you working out what I mean, than just the sentence meaning. But in a communication system, like all that stuff is not there. Especially in animals, all you have is a message, a code, which gets encoded by the speaker and then gets decoded by the hearer. So it influenced from basically two things. It's influenced by not just the inner function, but also the structure of the environment around you, I'd say. In the communication system, it is, but not in the case of human language. Like what? Because it's the opposite. So what happens is, we both have an internal mechanism that creates thoughts, and then it's like I create a thought and I externalize it, and then you use like a wide array of evidence, only one of which is the sentence meaning, to work out what I'm trying to tell you. So you use like your background knowledge, like what you know about language, communication, or whatever. And like my tone of voice. Like there's many. There's many aspects of it. Most communication is non-verbal. But also like. And then but like the main difference is between a communication system and language. So once I give you all this evidence, like most of it is unconscious, but so once you get all this evidence, like you don't decode the message. Like what you do is you generate in your mind a particular thought which you think fits the evidence, and that's how you understand. So that's why it's called internalism, because like what we do is like I generate a sentence in my mind, and you generate one in your mind which you think is similar to what I've just generated, and you use all this kind of evidence to try and generate different ones I'm trying to work out what I mean. But like all the main things are happening internally, and there's nothing like outside, like some content which I'm somehow like I'm transferring to you, like you already have this. But all I'm doing is giving you evidence for what I mean, and I kind of like I trigger it in your mind, or like I bring you to understand it. But there will always be a gap of interpretation. That's the problem with using language for communication. Like that's a main type of evidence for why like the function, quote unquote, of language is not for communicating, because like there's so many problems with using language for communication, like ambiguity, like missing parts of the sentence or whatever. Whereas like you can't generate an ambiguous sentence in your mind. Like the classic example is, say if I say, Bill said that he saw John yesterday. Like that could mean either yesterday Bill said that he saw John, or Bill said that he saw John yesterday. So either he said this yesterday, or he said today that he saw someone yesterday. So like it's a simple sentence and it's ambiguous, but like
Like when I generate it in my mind, it's not ambiguous. Like I know what I mean. And if you generate it in your mind, like you know what it means. Like you can't think. I can tell you what I understood. Yeah. That he said today that he met the guy yesterday. Yeah. So there's only one meaning which is generated. Yeah. Like so you can't confuse yourself. Like you always know what you mean. Like it's never ambiguous. Mm-hmm. So that's like one more type of evidence as to why. Like the thought and the meaning is generated first, and then only later you may or may not try and externalize it or communicate it to someone else. Also, another thing that I found really interesting in what you wrote is your analyzing of Horowitz's use theory of meaning. Yeah. Yeah, the connection. Basically the connection between sentences and words. Yeah. Like the connection between words to construct a sentence, that you have to have the basic, like when we think about a language, we need to have the basic chunks of a word in order to formulate a sentence. But then the sentence can influence the meaning of the word, but it's not as strong as the meaning of the words themselves. Yeah. To formulate the sentence. Yeah, I mean, people like him don't think that there's a grammatical structure in a way that I've been talking about. Yeah, so he thinks the word you get meaning is first from use. So like the more they use words, like the more they get used to like using say like blue when you see blue objects. And like that gets kind of ingrained in your mind somehow, like statistical, like influence. Mm-hmm. And he says, and it's the same. He thinks for sentences, like there's like kind of laws of statistics. He says that you can find that shows like which words are used in which positions. So like we put verbs in a sentence in this position because like we've heard it so many times and. That's what he claims. But first of all, like there's little evidence for that, and the evidence for the other side is so like overwhelming. Mm-hmm. So even simple things like in grammar, like what's called anaphora. So if you say like in his study, John likes to sit. How does the child know that his refers to John? Like no amount of me telling you that will ever teach you the meaning. And no parent would tell his child, he's in this structure, like that always refers to the noun, to the pronoun. Like it's never explained like that. And yet kids pick up, all these grammatical features immediately. Mm-hmm. Which shows you that it can't be like an aspect of use or find it in the environment. It shows you that it's somehow inbuilt in our language faculty and it's just innate. And which makes the external way kind of redundant. Well, just not plausible. Like it's a nice theory, but like it's just not how humans work. Yeah. Humans don't. So if we put it in simple words, the internal approach of language versus in regards to the external approach of acquiring language, how would you make it? How do you explain it simply? I would say. So the main claim of the externalist camp is that the main things that kids learn in language is not in their mind. Is actually it's in the environment. So that they can work out what a verb is or what the sentence structure is, so they can work out, for example, that in English, like we say, the ball was kicked, was like in Japanese, it's the opposite, it's like the word order is opposite. Mm-hmm. So the externals come, it's all in the environment, it's all in the speech which the kids hear, and like they just work it out. But the internalist claims, with like studies and a lot of experiments or whatever, that that can't be the case even in the most simple of grammatical structure. Like there's way too much variance in the
in the way in which speech is directed at kids, and kids learn words and sentences and grammatical features way too fast for them to, like be working out and looking for clues in the in the input. And it happens very subconsciously. Yeah, but also way too fast. So like, for example, like the notion of a verb, like a doing word or an event, like you can't look for that in the input unless you know what it is first. Like that's the way science works. Like first you have a hypothesis, and then you go and look for it in the world. But if you don't have the hypothesis, like there's no point looking in the world because like you don't know what you're looking for. And it's the same in language. Like if you don't have like an internal sense of what a verb is, then like you can't find it in the world. And it's the same in vision. Like the notion of a vertical line and of depth perception is innate because like you can't learn it from the input because it's not there. It's like a perspective that our mind generates, and and bees see it in a different way and whatever. Like so like just from first principles, it doesn't make sense that all these features of language would be in the world in the speech input. So would you teach aspect of these language structures artificially? Well, I mean, that depends on what age the child is. So if the child is like below 8, then like there's no, I mean, like you just have to speak to them. And so say like if they're like a monolingual English speaker and they're 5 and you're teaching them Hebrew, then like you would have to point out like different meanings or whatever. But as long as you speak to them in the language, like they'll they'll absorb it. Mm-hmm. Yeah, but if they're 10 or 11 or whatever, then like you have to do it consciously and explicitly, because the mechanism in the mind is switched off, and now it's no longer like an automatic language faculty acquisition process. It's become like a puzzle, like learning how to play chess or something or whatever. I mean, like I'm exaggerating, but like it's changed. I don't think it's exaggerated at all. Like it's not a competitive. Like it is. Yeah. Yeah, like it's become a different task for the mind, which evolves to different development too. Like what I was wondering that, like when I read research about bilingual children. Yeah. Only for example that. They learn different systems of language, which evolves the language structure, the language center in their brain, which makes them makes their language center more elaborate, which allows them to acquire the other languages and to catch up the gap that they usually have as kids later on. Yeah. Okay, which I found curious. Yeah, and there's also evidence that they're better and planning and like just like general cognitive tasks. And I mean, like who knows, like you can't do experiments on humans the same way they can do with animals, so like you can't like have a control group with like 20 kids who you give no language to, and you have 20 kids who do have language and see what happens. So a lot of these studies have to be taken with a grain of salt, but yeah, like there's no doubt that there's a difference in bilinguals, which I think is more because like they're just self-aware of many issues and many aspects of language. So like this makes it easier for them to learn any other language or just be better at like life, quote unquote, because like they're kind of like they're self-aware, so they're not kind of like unconsciously doing things. Like they kind of like they have a second perspective from which to view the same event or something that happens to them. Mm-hmm. It's interesting. Okay, we've already been talking for 2 hours. I don't know if you noticed, but it's all right. I think I would continue to. I have more questions to ask and more figuring out things to do.
wonderfully. Talk about for days. Yeah, we can talk about languages for days and asking you to explain things for days, and maybe I'll figure them out, maybe not. But man, this wonderful, I have to say. Thank you. Thank you. We're not closing up yet, so we're just getting to. We're going back to nonsense. Okay. After we started with the jokes, so we're just going to change the atmosphere for a second. We're going to go back to nonsense, and we're going to go. We're going to go to advice. We're doing advice sections. Okay. Okay. It's very different from what we did now. Okay. So we start with advice section. And we're going to transfer back to Hebrew if you don't mind. Okay? אז אנחנו נעבור חזרה לעברית, לתוך ה-advice section, לתוך העצות. אנחנו פשוט לוקחים את העצות האלה מאתר ישראלי, והפודקאסט שלנו בדרך כלל בעברית, אז פשוט זה יותר קל עם זה. אוקיי, כן, אין בעיה. כן, אחלה. אז נגיד, נתחיל עם הראשון. נתחיל עם זה. לימוד שפות, איך לעשות את זה. בדרך כלל זה עצות שאנחנו עושים כאן, הן מאוד פשוטות לענות, אני חושב, ובעיקר בדבר שאנחנו כל כך מקצועיים בו. אני בן 13, מגיל קטן מאוד, נורא התעניינתי בשפות תרבויות אחרות. אני לומד 12 שפות במקביל. וואו. כן. אבל כשאני אמור ללמוד, אני לא מתכוון מסרטונים, כשאני לומד, אני לא מתכוון מסרטונים ביוטיוב או מהאינטרנט. אני מזמין 2-3 ספרים ללמוד. השנה כמה ספרונים באותה שפה על מנת לתרגם, ברמה שבזבזתי 1,300 שקל על ספרים ללימוד שפות. ועכשיו, אחרי שנה וחצי, אני בקושי מצליח להרכיב משפט בשפה אחת, פשוט הכל התבלבל לי. הבעיה היא שאני מתחיל ללמוד שפה חדשה, אני נחשף לשפה אחרת שהיא ממשיך ללמוד ללמוד אותה, למרות שכבר השקעתי כסף בשפה השנייה. וככה זה קרה 12 פעמים. מה אפשר לעשות? כמה שפות אתה דובר? חלק אני מדבר עברית, אנגלית ואיטלקית, אבל שכחתי הרבה מאיטלקית, כאילו הסתמסתי בזה הרבה. אבל אני מכיר הרבה שפות. אבל לא יודע, הבעיה זה שלומדים שפה חדשה, בהתחלה הכל חדש, אז הכל עובר מהר, כי אתה לומד הרבה מילים חדשות, אז זה נראה כאילו אתה לומד מהר, ואז שאתה לא, כאילו שאתה עובר את השנה הראשונה, אז זה מתחיל להיות קשה, כי כבר עשית את כל הדברים הקלים, ואז יותר קשה ללמוד את השפה, כי זה מתחיל להיות כאילו... סובך. וגם משחק זיכרון, צריכים לזכור איך אומרים את זה ואת זה, ואין לך את ה... כאילו, זה קל יותר שאתה מחבר את השפה שאתה מכיר לשפה החדשה, אם זה רק מילים, אבל אז שזה מתחילים לדבר עם משפטים, אז אתה חייב להשתמש בשפה החדשה, ואז זה קשה יותר, אז זה נראה כאילו אתה לומד פחות מהר, כי זה יותר קשה, אז צריך כאילו... להתמיד. כן, כן, זה הבעיה תמיד. פשוט צריך... אנחנו אף פעם לא יכולים ללמוד 12 ספרות במקביל. לא פגשתי את הבן אדם שיכול לעשות את זה. יש אוטיסטים שעושים את זה, אבל לא... באמת? כן, יש מישהו מפורסם, קוראים לו ג'ונתן, אבל זה לא השם האמיתי שלו, שהוא יכול ללמוד שפה תוך יום או יומיים. וואו, אוקיי. מעניין. אבל הוא חולה, כאילו, אין לו... זה הדבר היחיד שהוא יכול לעשות טוב. הדברים האחרים, הוא לא יכול ללכת לשירותים לבד, הוא לא יכול... אז כן, הוא אוטיסטי, כן. אתה רוצה עוד אחד? עוד מעט, אני כמעט קראתי. אין בעיה. אז כן, אז הייתי אומר, בן אדם נורמלי בקושי יכול ללמוד שפה אחת. חדשה, כן. להתמקד בשפה אחת. להתמקד בשפה אחת. כן. ואז לאט לאט להגביר. הייתי אומר, אחרי שאתה לומד שפה אחת, אתה יודע שפה אחת כמו שצריך, אתה יכול להמשיך לבאג, ויקח עוד פחות זמן, ועוד פחות זמן, ועוד פחות זמן. זה לא יקרה יום, לא תוך יום, אף פעם זה לא יקרה תוך יום. לא. פשוט זה ייקח לפחות שנה, שנה וחצי, עד שאתה הופך להיות לפחות.
דובר שוטף בשפה שהיא לא, כאילו, בתוך שנה וחצי אני חושב שאתה יכול לדבר שוטף בשפה שהיא קרובה לשפות שלך. כן, זה תלוי על השפה, כן. כן, בשפות שהן לא קרובות לשפה שלך זה ייקח לפחות שנתיים, אני חושב. כן. אבל זה לא מבוסס מחקר, אני לא יודע. הם עושים מחקרים, לדוגמה, אנגלית וגרמנית מאוד קרובים. אז אם אתה לומד גרמנית ואנגלית השפה השנייה שלך, או להפך, זה קל יותר, אבל אם אתה לומד יפנית, לדוגמה, זה מאוד שונה, אז זה קשה יותר ולוקח יותר זמן. ועברית וערבית פעם היו מאוד קרובים. אבל זה, בזמן של בן יהודה קרא לערבית האחות של העברית. זה עדיין היום, זה עדיין מאוד קרוב. כן, אבל זה משתנה. יש בלשן מפורסם גלעד צוקרמן, שמעת עליו? הוא ישראלי, אבל באוסטרליה עכשיו, באדלייד. והוא כתב ספר מפורסם, קצת טאג-אין-צ'יק, הוא קרא לזה ישראלית שפה יפה, והוא טוען בספר שהשפה משנות ה-40 ו-50 להיום השתנתה כל כך הרבה שזה לא כדאי לקרוא לזה עברית מודרנית יותר, כי זה לא דומה, וזה עכשיו שפה חדשה, כמו שיש יוונית ישנה ויוונית חדשה, אז הוא אומר, יש עברית של אז, והיום זה שונה כל כך שבוא נקרא לזה ישראלית. זה מה שהוא טוען. והוא נותן הרבה דוגמאות, אז זה מעניין. כן. כן, אני אברר את העניין הזה, באיזשהו שלב אני אלמד ערבית, אני אסביר לך אחד. תלמד ערבית, כן. עכשיו אני עסוק בפולנית, אבל בגלל החברה אני עסוק בפולנית, אבל אחר כך נזרום יש 5 שפות שאני רוצה לדעת. 2 אני יודע כבר, פולנית, ספרדית וערבית. כן, גם אני רוצה ללמוד ערבית. המשפחה שלי עדיין מדברת ערבית אחד לשני, והם הולכים להופעות במרוקאית, אבל אף פעם לא דיברו לילדים. זה מאוד עצוב. כי הייתי יכול... לא, אבל הייתי יכול ללמוד את זה בלי בעיה, שהייתי 5 או 6, ואז היה לי זה לכל החיים. בסדר. אני הייתי אומר שדווקא כמבוגר, יש לך יתרונות מסוימים, לא במבטא, אבל במהירות הרכישה, הייתי אומר. כן. יש אנשים שרוכשים שפה יותר מהר מאשר עם ילדים, אנחנו רואים את זה אצלנו בבית ספר, דרך אגב. כן. תלמידים נמצאים 12 שנה במערכת, לא יודעים עברית. או 10 שנים במערכת, לא יודעים עברית. כן. זה בגלל שהם לא רוצים. כן, בעיקר זה. אני חושב שאם היו רוצים תוך שנה, שנתיים, הם היו טובים. כן. זה בעיה בבית ספר. בעיה בבית ספר. זה מיוחד בשבילך. זה עצה שאיתה חיפשתי אותה, ואיתה אותה במיוחד בשבילך, בגלל שאתה לימדת באוניברסיטה, ואז באת ללמד בבית ספר. זה הולך ככה. כשאני עוזב את כתלי האוניברסיטה, אני מרגיש שאני מגיע לגן חיות, איך להתמודד. אני לא נולדתי בישראל, אבל עליתי בגיל 12, אז אתם מבינים, בית ספר הוא רוסי. בעבר הוא עולה בברית המועצות. אז אתם מבינים, בית ספר, רוסים זה, תחזור לרוסיה, בצבא הייתי ביחידה לא רעה בכלל, אז לא ראיתי יותר מדי, אומייגאד, בבונים. הבבונים מכיתות אני לא הולך להגיד את זה. כן, הבבונים שהכרתי מפעם, היו בעיקר עובדי רס"ם, אז הייתי בבועה. הלכתי לטכניון, שם פגשתי סוף סוף את ישראלי החכם, לא אותם סתומים צעקנים, אלא אנשים משכילים, מלומדים אנשי הייטק לעתיד, פרופסורים וסטודנטים מדענים, מהנדסים ומדענים. סוג של התחברתי לאנשי ידע והשכלה, ראיתי שאנשים שישראלים, זה לא רק אותם בבונים שצורכים כמו חולי נפש בכביש ועוקפים בתור. אז הצלחתי לי שישאר בעולם אקדמי. אז החלטתי להישאר בעולם אקדמי. הוא מלא באנשים איכותיים שלא מנבלים את הפה קבוע, שלא מסיימים מוזיקה ברמקול במקום ציבורי, שלא זורקים אבנים על חתולי רחוב, שיודעים לקרוא שירה ולא מתגאים בזה שהם לא קראו את דיקנס.
אבל מה לעשות, גם אוניברסיטה נמצאת בישראל, ברגע שאני חוצה את השער, אני מגיע לעולם אחר, זה מרגיש כאילו אני צריך לקחת דרכון איתי ולקבל חתימה בכניסה. העולם בחוץ מרגיש לי כל כך לא נוח, הישראלים האמיתיים פשוט עם אחר לחלוטין, חוצפנים חסרי התחשבות, חסרי, נימוס בסיסי, חבורה של נערים שנכנסים לחנות בלי מסכות, מכינים כאלה את כל הכוחות שמעירים להם, אחד שצוחק כמו איזה חמור, ליטרלי נשמע כמו צהילה, נעירה חביבי, חמור נוער, לא צוהל. הוא גם צוהל, אבל הוא נוער. התכוונת לנעירה של חמור. באוטובוס, כשכולם מסביב צריכים לשמוע מה הוא חושב על הציצי של ההיא, בכביש שאני מפחד לנהוג כחוקי התנועה, זה המלצה חמה. אני יודע שאני נמצא מנסה, אבל אני באמת רוצה להתחבר לישראלים ולתרבות פה. חוץ ממספר מצומצם של אנשי אקדמיה, אני לא מצליח למצוא שום שפה משותפת עם מקומיים. חברים שלי, כולם תואר שני, פלוס ידידה של אחד של תואר ראשון, אבל גם היא דוברת רוסית. איך נתמודדים עם העולם של בחוץ? אתה מוזמן להתחיל למה אתה נמליך תואר שנייה. אוקיי. קודם כל, אפשר להגיד שהבועה של האוניברסיטה, יש אותם בעיות של מסוגעים ואנשים אמורים שטויות, והם רק עושים את זה בדרך אחרת. זה לא כאילו שמחוץ לאוניברסיטה יש בבונים, כמו שהוא אמר, ובתוך האוניברסיטה כולם משכילים והכל דמוקרטי, ויש הרבה בעיות, כי הבעיה היא בתרבות, והאוניברסיטה חלק מהתרבות, זה לא כאילו שהם שונים. אז אני לא יודע, וגם תלוי איפה אתה, שאני, כי מדברים על זה גם בסידני, כולם אומרים שבסידני אין תרבות, אין מוזיקה, אין אומנות, במלבורן יותר. בסידני יש אומנות, מוזיקה ותרבות, אין ספק. יש הרבה, אבל לדוגמה, אתה לא תאמין לזה, אין שום רומן ב-60-70 שנה האחרונים שאוסטרלי כתב שמה שקורה ברומן הוא בסידני, לדוגמה. כולם במלבורן ורובם במלבורן. אם הם אומרים את זה על חיפה, לדוגמה, שהיא לא כאילו האב של תרבות, אבל עדיין יש הרבה דברים שם. זה היה, כולם צוחקים על זה שלא נכתוב משהו על חיפה. אבל סידני כולם חושבים באוסטרליה אין שום תרבות ואין כלום, אבל תלוי איפה אתה הולך ומי אתה מחפש. אז בכל מקום יש דברים נעימים וטובים. צריך למצוא אותם. כן, אנחנו גם הלכנו לכמה מחזות פה בעצמנו, מאוד נהנינו, אפילו איזו הופעה אחת או שניים של מוזיקאים, מאוד כיף. זה רק שונה פה, כאן זה הכל אנדרגראונד זה פשוט זה לא כל כך נפוץ, כי פשוט אנשים הולכים ללכת גם לים. לא, וגם לא חוגגים את זה באותה צורה שחוגגים את זה בארץ או במלבורן. הייתי אומר בתל אביב או במלבורן, אבל בסדר. לא, אבל בארץ יש צורה של, כאילו, חוגגים את זה ישראלי טוב, עשה מוזיקה, עשה איזה יופי, נשים את זה בטלוויזיה, נשים את זה. כאן אין כזה דבר של חוגגים את התרבות האוסטרלית. הם חושבים שזה נקרא culture shock פה. הם חושבים שהתרבות האוסטרלית פרימיטיבית ולא טובה כמו האירופאים. אז אולי הפתרון של הבן אדם הזה הוא לעבוד על התרבות מבחוץ. כאילו, זה ברור שהכל כאילו מסודר איפה שהוא נמצא, והבית שלו מסודר, והכל מסודר ונחמד. כן. ובחוץ הכל כאוס. הכל כאילו בלגן. וכשאתה מגיע למקום כזה, קודם כל, אתה יכול, במקום לקבל כאילו אלם תרבות, לאט לאט תתיק את עצמך חזרה. זה אחד. יש אישה ביביוריסטית שעוזרת בדברים האלה. זה אחד. ודבר שני, אתה יכול כאילו פשוט, העולם בחוץ לא נוח לך, תעבוד לשם. תשנה אותו, כן. תעבוד לשם. כן. אני לא אומר, אל תתקע את עצמך באוניברסיטה כל הזמן, כי זה לא יעזור. אוקיי? יש לך בעיה עם הצורה שאנשים מדברים, תתחיל להיות, תתנתק מזה, לא תתנתק מזה, אבל תראה
רק באמצעים איך שאתה מדבר, אתה תראה שאתה יותר טוב. אוקיי? וזה גם התחיל לשנות קונספטים. וגם... זה התחיל להשפיע ותבנה חברה, ותבנה אנשים שרוצים לבנות עולם יותר, לבנות תרבות יותר טובה, ותתארגן, ויש אלה דברים שאתה יכול לעשות בשביל להתחיל לאט לאט לקדם את התרבות בישראל. כן, וגם לנסות להבין למה אתה חושב שלצד השני אין תרבות. אולי אתה לא מבין אותם. הוא מדבר על אנשים שהם מקללים כל הזמן בדברים כאלה. זה לא שאין להם תרבות. תמיד יש תרבות. כן, יש לנו מרכז מחשבה במוח. תרבות שהוא לא אוהב, כן. לא, זה נכון דווקא, אתה יודע, לכל קבוצה של... כן. זה בדיחה, אבל זה גם נכון. כן. כן, אין ספק. אז כן, לאט להציג את עצמך לזה, הייתי אומר, ולשנות את זה. התרבות בחוץ לא טובה לך, תשנה אותה. כן, זה כמו, יש פתגם של האנרקיסטים שאומרים, if you hate the past, sow the seeds of the future. וזה נכון, אם אתה לא אוהב את העכשיו, צריכים לזרוע את הרעיונות הטובים למחר. כן, אני מסכים עם זה. אוקיי. next question. האם אנחנו מתנהגים כמו אגואיסטים וצריכים להתחיל להתנצל ולעזוב אותו לנפשו? זה שאלה טעונה. אוקיי? כן. אוקיי? זה עצה טעונה. יש לי חבר שהוא כמו אח בגילי, הוא בן 29. כשהתחיל לאחרונה לצאת עם בחורה בת 18, שרק לא מזמן התגייסה. בפעם הראשונה שהוא הביא אותה לישיבה עם החבר'ה והציג אותה, חטפנו קצת שוק, בין היתר בגלל הפערים המנטליים ביניהם. אבל הבלגנו כי חשבנו שזה יהיה משהו זמני וכיפי בשבילו. אחרי שהבנו שהם נהיו ביחד רשמית, ניסינו להוריד אותו ממנה. הוא גבר משיק ל-30 והיא לא מבינה כלום מהחיים שלה, עם כל הכבוד. הוא מצודו התעצבן מאוד ואמר שהיא מאוד בוגרת ושכיף להם ביחד. בפעם האחרונה הוא אפילו לא בא לשבת איתנו. הוא מאוד חשוב לי ואני לא רוצה לאבד אותו כחבר בגלל בחורה. מצד שני קשה לי לאכול את הקשר הזה. האם אני ושאר אחר מתנהגים כמו אגואיסטים וצריכים להתנצל ולעזוב אותו לנפשו? זה קשה. יש אנשים שונים, אז מי יודע, אולי בת 18 היא יותר מבוגרת מהגיל שלה, מי יודע. זה קשה להגיד אם לא מכירים את האישה. אם לא מכירים את הסיטואציה, קשה להבין, אבל אני חושב כל עוד זה חוקי. כן, אז זה החלטה שלהם. זה לא בחירה שלנו. כן. אני אישית, וגם אתה, אני מנחש, שאני אישית, אני בגיל הזה, אני בן 29, אני בחיים לא יוצא עם אישית בת 18. כן. זה לא מעניין אותי. יש לי חברה פה בת 32, פיצוץ, אני אוהב את הבגרות הזאת. אבל אם מישהו אחר, חבר שלי, יוצא עם אישית בת 18, אני לא חושב שזה ענייני להעיר לו, זה ענייני לתומך. אולי לא להעיר, אבל להזהיר, כי יום אחד הוא יהיה בן, בוא נגיד, 33, 34, והיא תהיה בזמן אחר של החיים שלה, היא תהיה באוניברסיטה, אולי הוא רוצה ללכת לטייל, אולי הוא כבר עשה את זה. כן, יש לי חבר בארץ שזה אצלו ככה, היא סיימה, חברה שלו עכשיו לומד באוניברסיטה, היא סיימה את הילד. הוא בן 40 ומשהו. אוקיי, אז כן. זה עובד סבבה. אז זה כן עובד, אוקיי. כן, זה עובד בשבילם, זה רק מספר. נכון, כן. אתה יכול להזהיר אותו, כן, אני מסכים, להזהיר אותו סבבה, אבל לא לשבת עליו. כן. הוא עושה את הבחירה שלו, תתמכו בבחירה שלו, תתמכו תכירו, תציגו לה, אם היא בת 18 והיא לא מבינה כלום. כן, אבל אולי בשנתיים היא כן תבין, אז... כן, תלמדו אותה, לא מסובך. כן. אז כן, יאללה. וזה גם, זה מה שהחברים צריכים לעשות, לתמוך בך ולעזור לך, אבל בסוף היום זה הבחירה שלך. נכון. טוב, סקשן אחרון, נקרא שאלות מטופשות. would you rather, כאלה. אוקיי, עכשיו, תראה שלאט לאט זה מדרדר. אוקיי, ולא מדרדר מבחינת תוכן, זה מדרדר מבחינת כמה זה מטופש. אוקיי? או כמה זה ניואנס קטן. כן. אוקיי, נגיד, הראשון זה עוד סבבה. נגיד, ללכת לישון מוקדם ולקום מוקדם, או ללכת לישון מאוחר ולקום מאוחר.
אם הייתי יכול לבחור לישון מאוחר ולקום מאוחר, אבל עכשיו אני חייב ההפך. אז אני night owl. אני דווקא אוהב הפוך. אוקיי. האמת שאצלי זה מאוד תלוי. אם אני בסופש, כן. לישון מאוחר, לקום מאוחר, לא דומה. אוקיי. אבל זה לא בריא לי. אוקיי. אז אני לא יכול לתחזק את זה יותר מלילה אחד או שניים. אני חייב ללכת לישון מוקדם ולקום מוקדם. חייב. אני לא יכול. אני אוהב לעשות דברים בלילה. אני כותב או אני... כן, מוזיקה או משהו. זה כיף לתקלט גם לפעמים. כן. לתקלט, להישאר עד היה לי תקופות שנשאר עד 4-5 בבוקר. אוקיי. תענו, אבל... לא יודע, ביקשו מה באיזשהו שלב זה פשוט יורד הצורך הזה. אוקיי. זה מה שאני חשבתי, אבל זה אף פעם לא הלך לי. בסדר? אוקיי. אתה מעדיף לחלוץ נעליים או להישאר עם נעליים כשאתה מגיע לבית שהוא לא שלך? תמיד אני נשאר עם הנעליים. אני לא יודע למה. זה לא היה תרבות האוסטרלית. התרבות הניו זילנדית זה הפוך. כן. זה מוריד, דבר ראשון שעושה מוריד את כן. זה תמיד מוזר לי לעשות את זה. אני לא יודע למה. זה היה לי מוזר בהתחלה, אבל אחר כך הבנתי את זה. כולם עושים את זה שם אז. הבנתי למה. וגרביים גם או רק? לא, לא, רק. אוקיי. אתה יודע למה? שלא ירח. שלא ירח. כי נעליים שם מלוכלכות. אוקיי. אז אתה מגיע, מלכלך את כל הבית, לפעמים יש לך שטיח על הרצפה, פרקט זה עוד סבבה, יש לך שטיח על הרצפה או משהו כזה, אז אתה מנקה את זה עולם. כן. כנראה מלוכלך יותר שם, אני לא יודע. זה לא כזה לא נכון. איפה שאני חייתי זה היה קצת יותר מלוכלך מסיבי, הייתי אומר. כן. אוקיי. בהנחה שאין גשם, עדיף לרכב על אופניים כשקר ממש בחוץ, או כשחם, ממש. שקר, תמיד, כי אתה תמיד מתחמם שאתה רוכב על האופניים. כן. הייתי אומר, אפילו עדיף קצת בריזה, קצת רוח. כן, רוח מאחורה, אבל לא מקדימה. לא מקדימה, כן. לא מקדימה, כן. לפעמים זה זורם לרכב על אופניים, יש לך את השלוקר מאחורה, לפעמים זה זורם לרכב על אופניים שחם. תלוי לאן הולכים. אם הולכים למסיבה או להופעה, זה בסדר, אבל אם אתה הולך לעבודה, ואתה מגיע קצת מזיע. יש לנו מקלחת בעבודה, מה יש? כן, זה עדיין לוקח יותר זמן, ואני רוצה... צידה נוחות. לא, הכי הרבה זמן לישון, אז אני עוזב בשנייה האחרונה שאני יכול. אני מתעורר ב5:30 בבוקר, אבל לא זה... וואו. כן. אפילו השמש לא בחוץ. כן, אני נייט אאול מהצד השני. אוקיי. אחלה. ללכת, אם אתה חייב, אתה תלך לישון עם גרביים או עם כפפות? זה או זה. חייב, זה או זה. אני בחורף ישן עם גרביים. פעם אחת אני גרתי במרקוויל והיה לחורף אחד שהיה מאוד קר לפני בערך 9 שנים נראה לי. והיה כל כך קר, אז הייתי חייב עם שניהם. על 2 מכנסיים, 2 סוודרים, ביני וגרביים וכפפות. אני לא יכול לישון עם גרביים. אוקיי. אני לא יכול. בחורף גם אם זה קר מאוד? גם אם זה קר, אני לא יכול לישון עם גרביים. אוקיי. אני שם מאוד צמיחה, לא יכול לישון עם גרביים. וואו. אני חייב רגליים רעננות. מעדיף עם כפפות. סבבה. טוב, זה הכל. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה לך, ירן. אין בעיה. איפה אפשר למצוא את המאמרים שלך ואת מה שאתה כותב, ואת הספר שלך גם? הכל בגוגל, מי שכותב את השם שלי באנגלית זה יבוא. איך קוראים לספר שלך? נקרא
language and scientific explanation. אז שפה והמדע. שפה והמדע. ואת המאמרים, אם אתם רוצים למצוא אותם, אפשר למצוא אותם בכמה ספרויות. את המצע של מאמר של language as instrumental of thought, מצאתי בגלוסה, בג'ורנל של גלוסה, ואפשר למצוא אותו, אפשר למצוא מאמר של the creative aspect languages and the implications for linguistic science. אפשר למצוא ב-Biolinguists, the author. ושניהם בחינם. כן, שניהם. הם open access journals. גם עוד בחינם, מאוד מעניינים, רצוי מאוד אם יש לכם, רצוי מאוד להביא את המילון שלכם איתכם, לאנגלית. וזהו, תודה רבה. כמובן, לפני שאנחנו סוגרים כאן, תעשו subscribe, share, comment, כל הדברים האלה, שירו תגובה למטה. כל שאלה שיש לכם אנחנו נענה עליה בכיף, ואם היא לא מעניינת אנחנו לא. פשוט כן. כן. אם אתם רוצים לשלוח לנו מייל עם עצות שלכם, אתם יכולים למצוא את כתובת האימייל שלנו כאן למטה, בפרטים של הפודקאסט. ותודה רבה לכם, תודה רבה שהאזנתם. שבוע הבא אני עם שר. שבוע הבא ביום שישי, או שאנחנו נחליט את זה ביום שישי, כנראה שנוציא את זה יותר מאוחר באותו יום. אני עם שר, מנחי תאום. כן. נריץ צחוקים, פחות אקדמי, יותר צחוקים. וכן, ותודה רבה. אין בעיה. ואנחנו נתראה מחר. כן, מחר בבוקר, כן. כן, מחר בבוקר. והופה,